אני על שם עורך דין ארנן גבריאלי, שאנחנו עורכים, זאת השנה השנייה בשיתוף עם אוניברסיטת חיפה, עם הפקולטה למשפטים של אוניברסיטת חיפה. ארנן נפטר בינואר 2015, לפני שנתיים וחצי, מעט יותר, ואנחנו מאוד מאוד שמחים לראות את כולכם פה, ואנחנו מאוד מודים לקהל הזה שבא לזכור אותו איתנו, לכבד את זכרו יחד איתנו. יש לי מספר תודות ממש קצרות לפני שאנחנו מתחילים. קודם כל תודה לאוניברסיטת חיפה על שיתוף הפעולה המאוד פורה שיש לנו איתם בשנתיים האלה. כמובן פרופסור ניבה אלקין קורן, שהיא היוזמת של שיתוף הפעולה הזה, שלצערה הרב לא יכלה להצטרף אלינו. ניבה מלמדת השנה באוניברסיטת קולומביה בניו יורק, סמסטר הזה, ואלה הימים הראשונים של הסמסטר, פשוט לא יכלה להיעדר מהם, אז היא מוסרת את התנצלותה, היא מאוד הצטערה שהיא לא התנצלה אלינו, אבל תודות גדולות לניבה על שיתוף הפעולה, כי גם בהפקת הכנס הזה היא השתתפה. חוץ מזה, מטעם האוניברסיטה, אני רוצה להודות ללילי פייבי שור, שהיא מפיקת הכנס מטעם האוניברסיטה, ואני רוצה להודות לגברת יפית ברק, שהיא מפיקת הכנס מהצד שלנו, של משרד זליקסון גבריאלי. בשם משפחת גבריאלי ומשרד זליקסון גבריאלי ושות, אני רוצה לקדם את פניכם בברכה ולומר לכם שאנחנו מאוד מודים לכם על השתתפותכם בכנס. I would also like to extend our warm welcome to Professor Jessica Silby, who came from Boston to give a presentation here. We are very happy to have you with us, Jessica. And also, I would like to say a few words. This year, אולי אני אגיד את זה בעברית, השנה אנחנו גם מעבר לכנס הזה נחנוך חדר הרצאות וסמינרים באוניברסיטת חיפה על שם ארנן גבריאלי, וזה שוב חלק משיתוף הפעולה הפורה שיש לנו עם האוניברסיטה. יש לנו תוכנית מלאה וקדושה, וכיוון שהתחלנו טיפה באיחור, אז אנחנו מיד נתחיל בה, אנחנו נשמע דברים לזכרו של ארנן, אנחנו נחלק מלגות לשלושה סטודנטים מצטיינים בתואר שני באוניברסיטת חיפה על שמו של ארנן, ואחר כך נשמע את ההרצאה של פרופסור סילבי, ונשמע גם תגובות של ממציאים ויוצרים ישראליים על דבריה של פרופסור סילבי. אז אני רוצה להתחיל ולהזמין את דקן הפקולטה למשפטים, פרופסור אורן גזל אייל, לברך בשם האוניברסיטה, בבקשה. תודה רבה נחום, תודה רבה למשפחת גבריאלי ולמשרד עורכי הדין זליגמן גבריאלי. אני מאוד גאה להיות כאן, אני לא הייתי כאן בשנה שעברה, קניין רוחני זה לא בדיוק המקצוע המרכזי שלי, אבל שמעתי רבות על עד כמה מוצלח היה הכנס ועד כמה נפלא שיתוף הפעולה. אני אנצל אולי את הדקה וחצי שאני לוקח לעצמי, קצת לספר למי שלא מכיר את הפקולטה שלנו, הפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, שהוקמה ב-1991, והיא בעצם הפקולטה הצעירה ביותר מבין אוניברסיטאות המחקר היום למשפטים, מתמקדת, זאת אומרת חלק גדול ממנה עוסק בנושאים של משפט וטכנולוגיה וקניין רוחני. יש לנו את המרכז הראשון בארץ למשפט וטכנולוגיה, המרכז שבראשו עומדת ניבה. יש לנו גם את מרכז הסייבר החדש שהוקם ממש ממש לאחרונה, מרכז שהוקם בהשקעה של מיליוני שקלים של מטה הסייבר במשרד ראש הממשלה, שמטרתו בעצם לעסוק במחקר של רגולציה בתחום הסייבר, וקבוצת חוקרים גדולה שכוללת בין היתר את סגן הדיקן, את פרופסור טל ז'רסקי שנמצא פה היום, ודוקטור דני בן אוליאל ורבים אחרים שעוסקים בתחומים האלו. אני מבקש לומר שוב תודה רבה למשרד זליקסון גבריאלי, כי התרומות הן של המלגות
והן של חדר הסמינרים תורמות לנו המון. המלגות האלה ממש מאפשרות לסטודנטים שאחרת ספק אם הם יכולים להשלים באותה קלות את התואר לעשות זו, ואנחנו אסירי תודה, ואנחנו אסירי תודה על שיתוף הפעולה הנפלא הזה שמאפשר לכולנו להתכנס כאן ליום המרתק הזה. תודה רבה. טוב, ואני חושב שאת הדובר הבא בפני רוב היושבים כאן אני לא צריך להציג, עורך דין ריצ'רד לוטי. ריצ'רד הוא כידוע לכם המייסד של משרד לוטי ושות, ועומד בראשו של משרד לוטי ושות. ריצ'רד הוא עורך דין מומחה בדיני הקניין הרוחני בכלל ובפטנטים בפרט. וריצ'רד הוא ללא ספק מוותיקי המקצוע, בוודאי בין עורכי הדין הפעילים כיום, ואנחנו ביקשנו את ריצ'רד לומר השנה דברים לזכרו של ארנן בתור עורך דין שהכיר את ארנן אישית וניהל לא מעט תיקים ומשפטים כנגד ארנן, החל בפטנטים אבל גם בסימני מסחר ובמדגמים ובזכויות יוצרים. אז ריצ'רד, בבקשה. טוב, שלום לכולם. ארנן היה מענקי תחום הקניין הרוחני בישראל והשאיר חותם עצום על ההלכה והחוק החלים בישראל. אם תחפשו בפסיקה תמצאו עשרות פסקי דין מנחים שכולנו מצטטים לעתים, שבהם ארנן ייצג את אחד הצדדים ולעתים היה אחראי להצגת הנורמה המשפטית שאומצה על ידי בית המשפט באותו הליך. ארנן היה ידוע מדופלם בתחום המשפטי המורכב שלנו, וככזה ארנן תרם מניסיונו וידיעותיו מפליגות בתחום. הוא לימד דיני קניין רוחני באוניברסיטת תל אביב למשך 30 שנה, ולאחר מכן במכללה למנהל. הוא היה מרצה מאוד מבוקש והנחיל את עקרונות הקניין הרוחני למאות אולי לאלפי סטודנטים. ארנן גם היה פעיל בוועדות לתיקון חקיקה בקניין רוחני, גם ייצג את לשכת עורכי הדין בדיונים בכנסת בנושא התיקונים לחוק הפטנטים, היה נשיא AIPPI ועוד ועוד מעללים. ארנן היה כבר ממובילי התחום וראש אחד משני המשרדים המובילים בארץ כשאני רק התחלתי את ההתמחות שלי בשנת 1981. לכן כשנחום צלצל אליי ושאל אם יהיה מוכן לשאת מספר דברים בכנס לזכרו של אבא, שאלתי אותו מדוע הוא סבור שאני ראוי. ואז נחום הזכיר לי שדברים שהוא אמר מקודם לכם, שבמשך עשרות שנים, הן כשעוד הייתי מתמחה עורך דין וכעורך דין בשין הורוביץ ושות, מאוחר יותר כשפתחתי משרד משל עצמי, התמודדתי עשרות פעמים מול ארנן בבתי המשפט, במשרד הפטנטים, בדיונים בוועדות השונות להכנסת תיקונים לחוק הפטנטים. ראיתי את פועלו מקרוב, ואני יכול לספר ממקור ראשון על ארנן העורך דין, ומעל לכך ארנן האדם. כיוון שתמיד הייתה לי הערכה רבה לארנן, שמחתי לענות לבקשה, והנה אני כאן. עכשיו, זיכרוני זה כבר לא כמו שהיה פעם, ולכן פניתי לעזרתו האדיבה של המאגר המשפטי נבו, סליחה על השימוש בסימני מסחר, ומצאתי בו פסקי דין רבים, חלקם ידועים ומפורסמים, שבהם בין לבדי ובין ביחד עם אמנון גולדנברג ואחרים משין הורוביץ כמו טל בנד, הופעתי מול ארנן. רק להזכיר כמה, יוז נגד מדינת ישראל וקייזר, לנפלסט במחוזי ובעליון, וולקאם נגד טבע, פריני נגד קונסני, יפאורה נגד טמפו, דיון נוסף רוזנברג ואינטל נגד רובינשטיין, הרפז נגד החיטוב ועוד ועוד ועוד. לכן אני רוצה לנצל את הבמה שניתנה לי ולספר לכם קצת על ארנן. אבל לפני שאני מגיע לזה, החיפושים האלה הזכירו לי שבעצם הקשר המקצועי של משפחתי לארנן החל עוד זמן רב לפני שהייתי עורך דין. אם תעשו חיפוש של מילות החיפוש לוטי וגבריאל,
וגבריאלי תגלו את פסקי הדין וההחלטות הידועות מפרשת American Cyanamid נגד לפתית למילאנו. אבל אל תטעו, מי שהופיע בתיק היה מצד אחד אברהם לוין זכרו לברכה, שהיה השותף אז הבכיר בשינורוביץ בשנות ה-60, ואימי קטרין לוטי זכרונה לברכה שייצגו את American Cyanamid, ואילו דוקטור זליקסון המנוח וארנן המנוחים ייצגו את לפתית. כילד אני זוכר את הסיפורים של אמי על ההליך שהתנהל בחום הקיץ ללא מזגנים בבית המשפט, שכמה שאני זוכר היה בבית, ברחוב בן יהודה, כשעל כס השיפוט בערכאה הראשונה יושב השופט צלטנר המנוח, שניהל מספר משפטי פטנטים באותם שנים והפיג אווירה הומוריסטית ומעניינת לאותו הליך. אבל נחזור להיכרותי האישית עם ארנן. בשנת 1981 הגעתי לשין הורוביץ כמתמחה צעיר, ועד מהרה מצאתי את עצמי עובד תחת הנחייתו של אמנון גולדנברג על תיקי קניין רוחני. והנה במשרד רוחו ודמותו של ארנן, אותו לא הכרתי עדיין, נכחה בכל מקום ושמו מוזכר השכם והערב. באותם שנים, לפחות להזכיר תיק אחד משמעותי, התנהל במשרד הפטנטים התנגדות חשובה של לגו למלשטרייך, שאותה ייצג ארנן, נגד פטנט מרכזי של נטפים והידרופלן, אותה ייצג אמנון. והבנתי מכל השיחות של אמנון יש היסטוריה ענפה של הופעות מול ארנן. ארנן יעשה כך, ארנן חושב כך, ארנן יסכים, לא יסכים, מה הוא יעשה? דמות מסתורית ששמה מהדהד במסדרונות המוסד המכובד הזה שין הורוביץ. והיה לי ברור גם מכל הדברים שאמנון רוחש הערכה רבה לארנן, ובעצם הם גם חברים טובים. בינתיים התחיל אותו תיק מפורסם, תיק יוזי, להתנהל. זה היה אחד מ... אם אתם... עד היום, אחד מתיקי הפטנטים הגדולים והמורכבים שהתנהלו עד אז בבית משפט ישראלי. מצד אחד שין הורוביץ, ומצד האחר ארנן זליקסון גבריאלי. וכשהגענו לבית המשפט, למיטב זיכרוני, זו הייתה הפעם הראשונה שנתקלתי בארנן בבית המשפט, הדמות המסתורית הזאת, ארנן, גם לבשה עור וגידים. והנה שני גלדיאטורים, אמנון גולדנברג מצד אחד, וארנן מן הצד השני, בחליפות קהות וגלימות, מוכנים אלי קרב בפני הנשיא, השופט וינוגרד. עכשיו, אני את לימודי המשפטים שלי עשיתי בחול, ועל אף שתמיד רציתי להיות ליטיגטור, מעולם לא נכחתי בבית משפט. תמיד דמיינתי לעצמי את זירת בית המשפט על בסיס סרטי הוליווד, ספרי פרי מייסון ומעללי סאם לייבוביץ' האגדי, אותם קראתי בשקיקה, כזירה שבה שני עורכי דין נשכנים ולעיתים בלתי נעימים וגסי רוח נלחמים זה בזה בשפה צעקנית עם הרבה דרמה, נפנופי ידיים וכדומה. אבל לפניי התגלתה תמונה שונה לגמרי. הכל התנהל באיפוק, ברוגע ובג'נטלמניות מופתית. הדיבור של ארנן ואמנון מאופק, החקירות הנגדיות נעשות בנימוס ומתוך כבוד לעדים, ללא התחת האשמות בעד ולא ללא ניסיון לטעת מורה בעד באמצעות חקירה נגדית מאיימת. השאלות הנוקבות, והן היו נוקבות, נשאלות בנימוס, הן עושות את המלאכה ואין צורך להרים קול על העד או להטיח בו דברים מעליבים. הטיעונים המשפטיים המלומדים מעמיקים ללא דרמה. גם איכות וטון הטיעון הייתה משהו שלא ציפיתי לו. טיעונים מלומדים המוצגים בנועם ובשקט. אף אחד לא מתפרץ לדבריו של האחר וממתין בסבלנות לתורו. ברור היה שאמנון וארנן רואים עצמם כשליחי בית המשפט, שמטרתם לא רק לעזור ללקוח שלהם, אלא לעזור לשופט שלא יטעה בסבך הטכנולוגיה והדין. הם לא ההינו להטעות את השופט או להעלות טענה שהם יודעים שאיננה נכונה.
והדבר חזר על עצמו בכל המפגשים הנוספים עם ארנן ואמנון בבית המשפט. ארנן התגלה כאדם בעל יושרה יוצאת דופן. לעולם לא תשמע ממנו עובדה או טיעון שאינה אמת. הוא איננו מהסס להודות בחולשת טיעון זה או אחר, חושף ודן גם בצורה גלויה ופתוחה בפסקי דין ועובדות שהם נגדו. הטיעון שלו מעמיק, מלומד ויסודי, מלא הומור אך גם תרבותי מאוד. עם זאת, אל תטעו, ארנן גם ידע להיות קשוח ולעמוד על שלו, אבל הוא עשה זאת בנועם ובנימוס, ולעיתים אני אומר בראייה זה הרבה יותר אפקטיבי מאשר להרים את הכל ולדבר כפי שלפעמים אנחנו רואים היום. עוד דבר שאפיין את ארנן זאת ידיעת השפה העברית. ההתנסחות הייתה מדויקת ומהוקצעת, תענוג לאוזניים. בתיק יוז חלק ניכר מהחקירות הנגדיות התנהל באנגלית ללא עזרת מתורגמן, וגם האנגלית של ארנן משובחת ובהירה. והנה אני מבחין ששני הענקים האלה המתגוששים באלגנטיות בין כותלי בית המשפט הם בעצם חברים טובים שיש להם כבוד הדדי רב. העובדה שהם בצדדים שונים אינה פוגמת לרגע בחברות שביניהם. ולאחר מכן גם הייתי ער להרבה שיחות חולין בין אמנון וארנן, שניהם אנשי תרבות וספר, והשיחות ביניהן שנונות והומוריסטיות. כשיצאתי לדרך עצמאית ופתחתי משרד משל עצמי, מצאתי את עצמי עד מהרה מופיע בתיקים רבים נגד ארנן. כעורך דין צעיר זה די מפחיד. זה מפחיד לעמוד כנגד יריב כה מנוסה ובעל שם, שכל השופטים מכירים ומוכרים אותו, ואני צעיר בלתי מוכר. אבל העובדה שאינני דוקטור אמנון גולדנברג אלא עורך דין צעיר בתחילת דרכו העצמאית וגם לא חבר של ארנן, שהיה כמובן מבוגר ממני בהרבה, לרגע לא שינתה את הדרך שבה התנהל ממולי בין מחוץ לכותלי בית המשפט ובין במהלך הדיון. הג'נטלמניות והכבוד גם לבחור צעיר לא השתנתה לרגע. הוא דיבר אליי ועל מה שאמרתי בבית המשפט בכבוד כשווה בין שווים, ללא התנשאות ממרום מושבו כבכיר עורכי הדין בתחום, עם ניסיון של שנים, ומעולם לא ניצל לנצל לטובתו את מעמדו אצל השופטים. תמיד נכון לעזור, לתת אורכה כשצריך, פשוט ג'נטלמן. אמנון גולדנברג וארנן גבריאלי היוו מתחילת דרכי המקצועית מודל לחיקוי. בכל 35 שנות עבודתי במקצוע ניסיתי ללכת בדרכם, להתייחס בכבוד לעדים ועורכי הדין מצד שכנגד, להתנהג ביושרה ולהציג טיעונים שנבדקו ביסודות. אני מרגיש שזו הייתה פריבילגיה גדולה לעבוד מול ארנן. הוא היה אדם מדור אחר, נעים הליכות ותמיד ישרה אווירה טובה סביבו בכל אשר עשה. מאוד עצוב שהוא איננו עמנו עוד, ואני מגיש בזיכרונו, בחסרונו ומתגעגע. אני מאוד שמח ששני בניו של ארנן, נחום ואודי, ממשיכי דרכו של ארנן בזלקסון גבריאלי, ארגנו את האירוע הזה, שבמסגרתו אנחנו יכולים להיזכר ולהוקיר את ארנן בגדלותו. תודה רבה. תודה רבה על הדברים. זו השנה השנייה שמפעל המלגות על זכרו של ארנן מתקיים. כחלק מפעילות הנצחתו של ארנן ז"ל, גם השנה אנחנו מעניקים 3 מלגות לסטודנטיות וסטודנטים מצטיינים של האוניברסיטה. גם השנה מספר גדול של בקשות לזכייה במלגה הוגשו לוועדת המלגות בראשות כבוד השופטת בדימוס עדנה גבריאלי, בהשתתפות פרופסור ניבה אלקין קורן ואנוכי. כל המועמדים והמועמדות היו ראויים והבחירה הייתה קשה, אבל בסופו של דבר בחרנו 3 שהם הראויים ביותר לדעת ועדת המלגות לקבלתן. כפי שנחום אמר, ניבה מאוד רצתה להיות איתנו היום ובשנה שעברה היא גם עזרה לנו לחלק את המלגות, אבל נבצר מנה להגיע. תודה בכל מקרה על העזרה הגדולה ניבה ועל שיתוף הפעולה.
אני רוצה להזמין את כבוד השופטת בדימוס עדנה גבריאלי, אימא שלי, לעלות לבמה לצורך הענקת המלגות לזוכים. אני רוצה גם להזמין יחד איתנו לחלוקת המלגות את דקן הפקולטה, פרופסור גזל אייל. בוא תצטרף אלינו בבקשה. אני אגיד מספר מילים על כל אחד מהמלגאים, ואז אנחנו נבקש שהם יעלו לכאן, כל אחד בתורו. בוא ניקח את זה. ליאור ברוך. ליאור בן 26 וחצי, הוא בעל תעודת הנדסה אלטרוניקה ומחשבים בהצטיינות מהמכללה האקדמית כנרת, סיים את שירותו הצבאי כמפקד חיילים בקורס אלקטרוניקה בבית ספר הטכני של חיל האוויר בחיפה, החל את לימודיו בשנת 2014 לתואר ראשון במשפטים בפקולטה למשפטים באוניברסיטת חיפה, וכעת בשנה ד' החל ללמוד במקביל במסלול התואר שני במשפט וטכנולוגיה של המרכז למשפט וטכנולוגיה באוניברסיטה. תוך כדי לימודיו שימש כמדריך בתוכנית אחד על אחד של אוניברסיטת חיפה ובה חנך סטודנטים בשנה א'. בנוסף ליאור פעיל בתחום החברתי ומשמש כמנהל מחזור ד' במסגרת פרויקט המסלול החדש על שם שופט בית המשפט העליון בדימוס אדמונד לוי מטעם אוניברסיטת תל אביב. בנוסף שימש כמדריך ומורה לנוער שוחר חיל האוויר בבית הספר הרב תחומי נופרים בגליל אשר בטבריה היא עיר הולדתו ומגוריו. על כל אלה החלטנו להעניק לך ליאור את מלגת ההצטיינות על שם עורך דין ארנן גבריאלי ז"ל. בוא תצטרף אלינו לבמה. המלגאית השנייה היא לורן אבו ריש סלאח, אני מקווה שאמרתי את השם נכון. לורן בת 23 היא משהו מיוחד, בחורה דרוזית נשואה עם ילד קטן, למרות נתונים אלה וקשיים אחרים שנובעים ומובנים מהרקע שממנו היא מגיעה, לורן היא סטודנטית לתואר ראשון כפול במשפטים וכלכלה באוניברסיטת חיפה בהצטיינות. לורן ביצעה שירות לאומי בתור מזכירה בקופת חולים כללית בירקה, הוא מקום מגוריה, כעת כשהיא בשנה ד' ללימודיה היא משלבת במקביל לימודים במסלול לתואר שני במשפט לטכנולוגיה במרכז למשפט וטכנולוגיה של האוניברסיטה. תוך כדי לימודיה השתתפה לורן בקליניקה לשוויון ומדיניות חינוך בהנחיית עורך דין הרן רייכמן ובתוכנית אוניברסיטה בעם שבמסגרתה העבירה מדי שבוע הרצאות בנושא כלכלה ומשפט לתלמידים שמוינו על ידי לשכת הרווחה כאוכלוסייה מוחלשת. עוד השתתפה לורן בתוכנית לדו-קיום בין ערבים ליהודים במרכז לדו-קיום באוניברסיטת חיפה. לא בכל יום יוצא לנו להתקל באנשים כמו לורן, שעצם היותה מועמדת לקבלת המלגה בשורה אחת עם מועמדים אחרים היא כבר ניצחון ענק בשבילה וגם בשבילנו. על כל אלה החלטנו להעניק לה את מלגת ההצטיינות על שם עורך דין ארנן גבריאלי ז"ל. לורן, תצטרפי אלינו. תמשיכי לפרוץ דרך, עלי ואת. רגע, אם את תתקרבי לשם. והמלגאית השלישית, רות פורמנסקי. רות בת 25, החלה לימודיה לתואר ראשון במשפטים ב-2011 בקמפוס החרדי בקריה האקדמית בקריית אונו, וסיימה את התואר בשנת 2015 בהצטיינות יתרה, תוך שהיא זוכה למלגת הרקטור לסטודנטים מצטיינים. כעת היא לומדת במסלול לתואר שני במשפט וטכנולוגיה במרכז למשפט וטכנולוגיה באוניברסיטת חיפה. תוך כדי לימודיה כבר משנת 2013 החלה לעבוד בפרקליטות המדינה, החל בעריכת מחקרים וחוות דעת משפטיות בנושאי משפט ישראלי ומשפט זר ותחזוק תכני מאגר הידע הפלילי בפרקליטות תחת פיקוחו של עורך דין דוקטור חיים ויסמונסקי, ראש תחום חקיקה משפט וטכנולוגיה בפרקליטות המדינה. עבור בהתמחות תחת עורך הדין עמית אייסמן, משנה לפרקליט המדינה תפקידים מיוחדים,
והחלה בקבלה לעבודה במחלקה לעיכוב הליכים של פרקליטות המדינה מאמצע 2016 ועד היום. בעת לימודיה בתואר הראשון התנדבה רות בנוגה, המרכז הישראלי לנפגעי עבירה, וסייעה בטיפול בפניות נפגעי עבירה למרכז. כן השתתפה בתוכנית חונכות מדע של משרד המדע, והעבירה שיעורי עזר לסטודנטיות לתואר ראשון במדעי מעבדה רפואית. עוד השתתפה רות בפרויקט פרח והעבירה שיעורי עזר לתלמידות תיכון מקצועות שונים לקראת בחינות בגרות. על כל אלה החלטנו להעניק גם לרות את מלגת ההצטיינות על שם עורך דין ארנן גבריאלי ז"ל. רות, תצטרפי אלינו גם את. את הדברים שכחנו. טוב, אני רוצה להזמין את ליאור ברוך לשאת דברים קצרים בשם המתגאים. בבקשה. קודם כל אני אציין שזה ממש כבוד בשבילי להיות נציג הסטודנטים מטעם אוניברסיטת חיפה. אומרים ששיר נולד כמו תינוק. אומרים שבהתחלה זה כואב, אך לבסוף כולם שמחים. הרעיון הזה, שהולדתה של יצירה מלווה בכאב ובסופו שמחה, אינה חדשה לנו. כבר נכתב בספר תהילים, יצירה מופלאה בפני עצמה, כי הזורעים בדמעה ברינה יקצורו. הכאב הזה, הדמעה, הוא הבסיס הרעיוני להגנה על זכויות היוצרים, הוא ההצדקה לקיומם של דיני זכויות היוצרים. ההכרה במאמץ המשוררים, האומנים, הסופרים, וכל מי שחדוות העשייה והיצירה נחלת ידו, היא שמביאה אתכם, עורכי הדין העוסקים בקניין רוחני, אתכם אנשי האקדמיה ואותנו, משפטנים צעירים בתחילת דרכנו, להילחם עבור זכויותיהם של היוצרים. כמובן בין השאר גם שכר הטרחה קצת הוא משמעותי בכל מה שקשור ללחימה. חשוב לזכור, שמחתם של אלה היוצרים היא שמחתם שלנו. אנו כולנו זוכים בטיפוח היצירתיות בחברה, טיפוח החדשנות והמצוינות האומנותית. אך עליי לציין, אינני ברוש לבדו, לא נלחמתי לבדי מול אש ומים. לצידי ולצד חבריי הסטודנטים, עמד כל העת ארסנל של אנשי משפט ודעת, מרצים מן השורה הראשונה שטיפחו והשקו אותנו ממעיין הדעת המשפטי. המרצים הללו הם המרצים של אוניברסיטת חיפה. היום, כשדיקן הפקולטה למשפטים, פרופסור אורן גזל אייל, וסגנו, פרופסור טל ז'רסקי, יושבים למולי, עומדים, אודה לכלל צוות המרצים המדהים, אודה לסגל המנהלי הקשוב, אודה לחבריי הסטודנטים, ואודה למי שחשפה בפניי תחום משפטי מרתק, ראשת מסלול התואר השני של משפט וטכנולוגיה באוניברסיטת חיפה, פרופסור רניבה אלקין קורן. אין ספק שעל שמה רשומה הצלחת המסלול. אי אפשר לדבר על מצוינות ולא להזכיר את הדמות המרכזית של הכנס, עורך הדין ארנן גבריאלי. כשהתבשרתי על כך שיקבל את המלגה, עשיתי מחקר קטן אודות הדמות. אז ככה גיליתי שבשנת 2015 ארנן נפטר, הוא היה בעצם מחלוצי עורכי הדין בתחום הקניין הרוחני. ארנן הוא שייסד את אחת מפירמות עורכי הדין המובילות בקניין רוחני, זליקסון גבריאלי. בין שלל תפקידיו הציבוריים, גם קודם לכן זה הוזכר, ארנן היה חבר בוועדת חקיקה בתחום הקניין הרוחני, חבר בוועדת האתיקה של לשכת עורכי הדין, ואף כיהן כיושב ראש ועדת הקניין הרוחני של לשכת עורכי הדין. אחרונים חביבים, כמובן, אודה למשרד עורכי הדין זליקסון גבריאלי על המלגה הנדיבה, איני צריך להכביר במילים ולומר עד כמה היא סייעה לחבריי ולי. לסיום דבריי, ארצה לציין שכבוגר מסלול העתודה הטכנולוגית של חיל האוויר, ליווה אותי משפט לאורך כל שירותי הצבאי,
משפט זה העברתי הלאה גם לפקודיי. המשפט מבטא את הצורך בעבודה קשה ללא פשרות, בכדי להגיע להצלחה ומצוינות. היום אני אנצל את העובדה שאנו נמצאים בבית חיל האוויר, ואשמיע באוזניכם את אותו המשפט. מי שלא נשם אבק דרכים, לא ישאף אוויר פסגות. תודה. אני חושב שנחשפתם למגוון של הסטודנטים הכל כך מצוינים שיש באוניברסיטת חיפה. אני רק אומר מילה, אני לצערי לא מכיר את כל הסטודנטים באוניברסיטת חיפה, את ליאור אני מכיר מצוין, כי הוא למד אצלי בסמינר האחרון, כתב סמינר מעולה, והיום אנחנו ביחד הופכים אותו למאמר משותף, בתקווה שיתפרסם אחד מכתבי העת. לא דבר רגיל שסטודנט שמסיים שנה ג' או ד' שולח מאמר למשפטים או עיוני משפט, אבל ליאור באמת עשה עבודה מצוינת גם בזה. תודה. רק נציין שסכום גובה כל אחת מהמלגות 10,000 שקלים. עכשיו אני רוצה להזמין את המרצה וברשותכם אני אעבור לאנגלית. Professor Jessica Silby from Northeastern University is a leading scholar and nationally recognized expert on intellectual property and the use of film to communicate about law. Professor Silby has altered the national conversation about creativity and invention with her book The Eureka Myth, Creators, Inventors, and Everyday Intellectual Property. And of course, we will hear about the book from her in a minute. Professor Silby has been invited to speak about her research at the nation's leading law schools, including Harvard, NYU, and Yale, as well as at universities in Canada, England, Australia, Germany, and British Columbia. Professor Silby earned her undergraduate degree with honors from Stanford University, and her JD cum laude from the University of Michigan, where she also earned her PhD in comparative literature. She served as a law clerk to Judge Robert E. Keaton of US District Court to the District of Massachusetts and Judge Levine H. Campbell of the US Court of Appeals for the First Circuit. She also spent three years in the private law practice, focusing on intellectual property and reproductive rights. Professor Silby is co-editor of the book Law and Justice on the Small Screen with Peter Robson and author of numerous law reviews, review articles and publications in other venues. In addition to her research on intellectual property, Professor Silby writes about the use of film as a legal tool and the representation of law in popular culture. Currently, among other positions, Professor Silby serves as co-chair of the New England chapter of the Copyright Society of the United States. And with all of that and more, we are very honored to have Professor Silby with us today. I'd like to invite you to start your presentation. Hebrew, so I don't know how to start the slideshow. There we go. Thank you. Thank you very, very much for inviting me here. I'm very happy. This is my first time in Israel, and I'm just very pleased to be here. And to honor the memory of Arnon Gavrieli and the students here, congratulations very much to the students. Nothing makes me happier as a teacher than to see students succeed. So thank you to the generosity of the family, the Gavrieli family, and to the University of Haifa for facilitating my journey here. I will be back with my family next time. So I started this project many years ago, almost 10 years ago, this book project, because as a law professor, teaching about intellectual property over and over and over again, copyrights and patents and trademarks, you know, we would rehearse the legal doctrine, the rules, and we would argue the cases in court, but
It was obvious to me, because I had been an intellectual property lawyer for a while, and because I continued to represent clients, that the law on the books, the law that is formalized in the cases and in the doctrine and the statutes, is very distant from the law as experienced by everyday creators and innovators, and that there was a disconnect, or at least I perceived there to be a disconnect between those two worlds. And as I taught every day, I wanted to think about what kind of disconnect, why the disconnect, how was that disconnect working? Was it a good, was the disconnect good? And so I decided, because I also have a background not only in law, but in literature and film, I think a lot about language and the way we represent the things that matter to us, the way we use words, the way we draw pictures, that is, what are the different ways we communicate those things? And so I decided to investigate the question of the law on the books and the law on the ground experience through language. And so I began interviewing people, dozens and dozens of people, over the course of about 5 years. I did more than 60 interviews with artists and scientists and authors and engineers and their lawyers and their business partners to learn from them systematically. I did it according to a social science method that I was taught, to learn from them how intellectual property or the creative and innovative practices that intellectual property is supposed to protect, how that lives in their life. And so that's what this book is about. It's about their stories about intellectual property's manifestations in their creative and innovative work. So I'm going to give you a couple tastes, sort of. I'm going to put some stories up on the board, up on the screen, and just to give you a sense of how that disconnect, what that might look like. And then I'll be more systematic, drawing out the patterns in the data. So I had more than 50 interviews, and the interviews were more than 2 hours long, and they were transcribed. So I have thousands and thousands of pages of interview material that I had to organize into coherent patterns. So that's what I'm gonna do a little bit of that for you, only about half the substance of the book. So here's one story from Joan. So she's a visual artist, and when I asked her, you know, how did you know what you wanted to do, and what do you do with your paintings once they're done, she said, I wanted to make paintings, and I wanted to publish them, but I didn't want to own them. So I asked her, what does that mean, you don't want to own your paintings? And she said, well, it's sort of like having puppies, and you have to find a good home for each one of them. So I thought, well, that's interesting. So she's comparing her paintings to small baby dogs. Okay. Here is an in-house patent attorney in a biotech. He'd been working 25 years in biotech. And I asked him how good work happens in his company. I asked the same questions of everybody. He says, Steve Jobs and Wozniak, they created the personal computer. And Cohen and Boyer, they created biotechnology. But most of the rest of us, mere mortals, just, you know, you learn from people, and then the frontiers of science are pushed back gradually through similar ant-like persistence by scientists. So paintings are like puppies, and scientists are like ants. So these are interesting and curious ways of describing who the people are and what is made. So here's another one. Seth, he's an in-house lawyer at a publishing company, a very prolific and successful publishing company that took all of their DRM, that's digital rights management, that would control the copyrighted work, all of our content, because it was driving the customers who were using the content crazy. And I don't blame them, he says. I mean, we have two customer service people doing nothing full-time but holding the hands of customers who paid for stuff and then wouldn't use it. And he said, this is nuts, and he got all frustrated during the interview. He says, so people shoplift. You know, it happens, it happens. So here, infringement, copyright infringement is being compared to shoplifting, usually a petty, not an insignificant, but not a huge crime. And so that's what he's saying. And he's saying, we're not going to protect our stuff anymore because our customers can't stand it. So these are three different accounts or stories from the interviews. And so one of the things you start hearing is that there is a
variety of ways of talking about the creativity and the protection of the creativity, or the innovation and the protection of the innovation, that might not sound very much or directly like the way we talk about intellectual property. And so two questions that motivated this research was, one, how does IP function in the lives of creative or innovative people? That is, what work does it do? Does it do what we think it was supposed to do? And if what motivates people to produce and disseminate their work? Because one of the things that intellectual property in the United States in particular says is that the IP is a prize. It is the thing that motivates and enables creative work and the distribution of it. That is, it is the property right that encourages people to get the work done and to do it. And what I started to hear, and what I thought I might hear, but not in all the variety that I did, is that there are many, many other ways of describing not only how intellectual property functions, but that that creativity and innovation happen, and it gets distributed and disseminated in lots of other ways. That is, there are contradictions in the data to the classic incentive story. There are complexities, and there are supplements. So the book then tries to organize all of these other stories, these complexities and supplements, into different categories. It is a book that just identifies the variations in the creative and innovative communities. It does not make claims that this is the way all creators or innovators act or believe. It is really just identifying and making more complex the story that in the law, the formal law, is actually quite simple and oversimplistic. So the book has six chapters, and I'm gonna go through just three of them. It tells sort of a chronological story about how work begins, how it continues every day, and how you make money from it. And then those are the ones I'm gonna talk about. The last three chapters are about the role of reputation in creative and innovative work, which was a very big deal for many people, but fits very uncomfortably with intellectual property. The fifth chapter is about lawyers, the role of lawyers, and I don't much love talking about that, to be perfectly honest, because I am one, and I have been one for a long time, and that data was the least interesting to me because it repeated so much of what I already knew, but I'm happy to answer questions about that. And then the sixth chapter is about dissemination, how intellectual property functions well or not very well to disseminate the work. So here are the first three. So when I collected the stories about how work gets started, that is, how do you decide you're going to be a cancer doctor, for example, or how did you write your songs, how did you decide to be a musician or to write this album, there were four general categories that arose all the time, that is, four variables that described the beginnings of work. They were luck or serendipity, intrinsic or natural forces, play or pleasure, and need, problem solving. And I'm going to explain these four to you. So the first one goes something like this. This is about serendipity. A painter, she began a painter. She said, I was a painter but ended up a sculptor because my paints were lost in the mail. And the way this story goes is this painter bought a whole set of paints when she graduated from school, and she shipped them to India where she was going to begin a Fulbright fellowship, and they never arrived. Her beautiful new set of paints that she spent all of her money on never made it to India, and yet she had to put on a show when she was there. And so she's walking up and down the beach, very sad about this, and with a fellow artist, and she sees all the debris on the beach, and she starts thinking, well, I could make art out of that, doesn't cost me anything, and I can do it. And she started making these large, voluminous sculptures out of net and wire and wood, for which she has become very famous and has made a 20-year career in that. And that all started, that kind of sculptor, and started because her paints were lost in the mail. So that's serendipity. This is problem solving or need. This is a biochemist who's also has a big startup, well, that was a big startup,
a successful startup company. She said, I was always fascinated with the eye and blindness, especially after my mother was diagnosed with AMD, which is age-related macular degeneration. And so I combined my oncology background with ophthalmics. So this is her pursuing a particular kind of invention, which she became very, very rich for, and many people benefited because of this particular need in her life. Great science comes out of labs from people who have the freedom to play. I call them juvenile delinquents. So this is a CEO and lawyer in a startup firm that was answering the question, where does the great best work from your company come from? From whom does it come and why? And he says, it's always the people who are breaking the rules, who are free to play, that are constantly coming up with the best inventions. And this one is from a singer-songwriter who's the song she's talking about here that just came to me, nearly fully written, was a huge hit in the United States for many weeks. And when I asked her, well, how did you write that song? She said, well, it just came to me, nearly written in my head, one day when she was walking her dog. So that's natural or intrinsic forces. So these four categories, luck, play, need, or natural forces, they're scattered throughout the data. They're sometimes overlapped. The same person can describe two different variations. And what's, there's something both interesting and not interesting about this finding. First of all, sociology and psychology also describe these kind of findings in their data when they study creativity. So I was not actually learning anything new. I was reproducing results from a different discipline, which is always good when you're doing empirical research. But I wasn't actually telling the world anything new about how creative or innovative work originates. But something other than property entitlements were being given for beginning the work. And for someone who thinks a lot about how intellectual property is justified as a system, it's interesting to hear that no one was thinking about the property right or the intellectual property in the beginning. Oops, what did I just do? So intellectual property law appears absent in the beginning. Now, many people will say, well, of course it's not there in the beginning. I mean, no one's thinking about that when they're writing music. I mean, some people are, but not a lot of people, apparently. You're not thinking about the intellectual property. But, you know, it's a lawyer's tool or something like that. That's what I was thinking. I wasn't too surprised. But then you have to think, what work is hard when you go to work every day and you're at the lab or you're toiling away on the album or you're trying to figure out this invention. Surely the everyday work, the daily work, is where you're thinking about what the payoff is going to be. How am I going to get my investment back? And so I asked the follow-up question, which is the necessary question. Okay, so tell me about your daily work. Tell me about how you get your work done every day. What facilitates that work? What encourages you to keep going every day, to keep pursuing the work that you're doing? And what I heard from them was that they needed what facilitates their work, time. They need time, they need control over their time, they need a lot of time, they need chunks of time, uninterrupted time, and they need space. They need their own lab, they need their own studio, they need to be left alone. So this sense of autonomy over time and space were particularly important to them, and that there was a rhythm and a propulsion in their everyday work. So work makes work, they kept saying. Like, once you go and you keep working, there's something that the creativity literature calls flow. You just keep doing it. And people who've lost themselves in their work, you know what I'm talking about. This is what facilitates their work. So what they started describing was the value of labor, the dignity of labor over the thing that they were making. That is, they were describing the importance of everyday work as distinct from the product. And they wanted to make sure that I understood that they were working really, really hard. This was hard work. And the language they used
symbolize that hard work. They talk about the dogged pursuit of a novel, how writing computer code is painfully mechanical. It's like a military operation, and that putting a film together is like bricklaying piece by piece. This language of physical labor, I think, is very interesting when what we're talking about at the end is intangible intellectual property, which has no actual physical substance. And also in the United States, hard work, labor, how hard you work, has no bearing on whether you get intellectual property. The sweat of the brow doctrine, which is shows if you've worked really hard, it must mean that you're creative or you've added something inventive, is a nullity in the United States. So they were rehearsing a value, hard work, that is nowhere in the law in the United States. So here's an example. A writer says, I think of writing having a similarity to exercise, it being something that I need to do every day, and it's not really explicable. There are plenty of people who don't have to exercise every day, but when I do, I feel better. Here's a visual artist who, she says, I work very small in notebooks. She's a miniaturist. And my agent said, you have to do bigger ones. And the gallery said, yeah, you need to do bigger ones. And I was like, yeah, but you know, I could spend a long time working for little ones, so you could charge for them. And they're like, no, it's that size, it has to be that price. And she was just, she didn't understand. And so here's the disconnect between how long she's working, the time, and how hard, and the value that the art market was going to put on that work. They also described their work, the way they work, and the kind of work they're doing in terms of natural metaphors. So remember, I'm so interested in the language people are using, and the metaphors people use, I think, are like a window onto how they think of it. So they talk about harvesting ideas, harvesting inventions, seeding ideas. Writing is like fishing. She says, it's like fishing. You just go out there every day, and sometimes you catch something interesting, and some days you catch pretty much nothing. An IP lawyer says his role was to harvest innovation within the law firm. So this is interesting to me because in intellectual property, natural products cannot be protected through intellectual property. That is, the value of nature is free for everybody. And yet the value that these folks were talking about was related to nature, to natural things. They also used metaphors with regard to family. So here's a... he's a platform. What this guy does is he takes a property like a story and he figures out how to monetize it across lots of platforms, cartoons, novels, TV shows, little merchandise. And so he says, if someone comes to us and says, I have a story about a boy and a dog, and we read it, we go, wow, it looks great. We're going to partner with them. We don't take it over. He says, we're different from other companies. We don't say, all right, now we own your property. We partner with them, and we take it out together. He says, it's an ethical thing. It's their baby. It's their child. And we don't believe in taking it away from them. We believe in partnering with them. The language of the work that you do and the care that you give it was often compared to children. Here's another one. He's a pharma consultant. He works with big pharma companies to scale small compounds into large quantities so that it can be distributed safely. And he says, the lead investigator will be called into the vice president of research office who say, we're shutting down the program. We decided, you know what, we spent too much. It's not economically viable. Your program is dead. And then he holds his head up like this. He says, it's like being told your child is dead. You work on something full time for 6 years. He said, I did one project where this is what drove me to consulting. I worked on it for, my God, he said, this is why I have no hair on my head. So work is like, the work you do is like family. It's natural. It flows in that way. It's related to time and hard work, none of which intellectual property recognizes. And they also talk about work in terms of tangible claims. Like I said, they're going to polish writing. Plagiarism is standing on someone else's scaffolding.
patents are chits for trading. It's value, IP portfolios are value you can put your hands on. It's so interesting, it was so interesting to me to hear these metaphors for tangibility when what we were talking about in the end was intangible property, intellectual property. And so in the end, what I was really hearing from the everyday work, the way they described the value of it, the dignity of it, the importance of it, was that there was really a very large misfit between the professional values that they were describing and the intellectual property rules that don't protect labor, that don't protect nature, that don't protect families. You don't monetize or license your children, for example. These are not what things you do. And so there was so I started wondering, is this one of the explanations for the disconnect between the formal law and the law? And what are the consequences of that? And what I started then doing is, so how do they make do? Like, so if there is deep frustration, and there is when you ask inventors and creators about how the intellectual property system works, deep frustration between the way they experience their work and what's valuable about it and how the intellectual property system facilitates it, they make do with this mismatch. And so what I want to do is I want to then, in this last part, just describe the how is it mismatchy, that is, how is it misshapen, and then why, really get down to what is going on, and then have some implications. So, when the misalignment happens between the author or the visual artist who wants to make really small works, but the gallerist who wants them to make really big works, often what will happen is so it's a misshapen. They'll make mistakes about what the role of intellectual property is. They often will under-enforce their property rights, and sometimes they will over-enforce their property rights. Under-enforcement is the most common thing that people do because of this mismatch, is that they leave a lot of property on the table, which is an interesting thing. Let me give you some examples. So this is a painter in New York, and I asked him, I always asked everybody how they felt about somebody copying their work, because intellectual property is an anti-copying regime. I wanted to know, how are they going to protect their work? Will they protect it if somebody is copying it? So I asked him, how would you feel if somebody put your paintings on a t-shirt and started selling it in Times Square without your permission? And he said, look, ultimately I paint because I want to share my visual sense of how I see the world and how I see color with other people. So I've got to not be totally possessive about that. So that's the under-enforcement variable. Now he says, so long as someone was doing it in a way that I felt was totally up to quality, you know, if you think they're degrading your work, that's another thing, right? And there's an over-enforcement, because he wants to enforce if they're going to do it in a way that he doesn't like. But in the United States, critical uses, so making something funny out of something that's serious without asking permission would be fair use in the United States, and you don't have to get permission for that. So he's misunderstanding what he should get permission for and under-enforcing when he likes what people are doing. Here's a musician who says this to the same kind of question. If you're ripping CDs, copying, this is before streaming, this is 10 years later and it's completely irrelevant, but it's just free marketing. I mean, because people that actually buy the CDs are still going to be there, you know? And if I feel like you're not going to buy it, but you're going to give it to friends, great. If you're going to give it to 5 friends, that's fine. So this is under enforcement. She's going to allow people to copy her music because she sees value in that. I'd rather you have it if you're not going to buy it. Now she says, I'm not saying I want everyone to do that. So it's not like she doesn't care about making a living. She cares about making a living because I still depend on the sales. But I mean, I discover a lot of good stuff by someone just bringing me a CD. So here's under enforcement and then also depending on some form of enforcement to make a living. So here's a classic over-enforcement. So although this was very cynical, this was a inventor and lawyer in a firm. He says, we talk about patents that we're filing all the time, and we say we can't believe these are novel and not obvious, but we feel like we have to have them, at very least so that we can wave them in someone's face, even though it's a kind of nuclear war. So the patent metaphor of war, nuclear war, mutual destruction with patents is a very common one and cliched by this point. But here he's using patents that he thinks are probably not protectable, but he's going to use them anyway as a form of negotiation. So that's over-enforcement.
So why are they doing this? Why the under-enforcement? Why the over-enforcement? So there are three basic reasons. One is they're making money. Sometimes they're gonna under-enforce to build a market. So they're gonna make money that way. Sometimes they're under-enforcing to build relationships, that is, to build creative relationships, collaborative relationships. And a lot of the times they're gonna under-enforce and sometimes over-enforce to maximize their own self-determination and freedom as an inventor or a creator. That is, they're gonna under-enforce or over-enforce to maximize autonomy in the creative and inventive worlds. So let me give you and freedom enhancing is actually the most common explanation for the misalignment. So here's an author who says, I never sell a book until it's finished. So, you know, you can, if you have a manuscript, you can transfer your copyright to a publishing company for an advance, and then you don't own it, and then you're beholden to the company to make good on the manuscript. But she says, I never do that. So this is a form of under-enforcing. I don't take an advance because it's too nerve-wracking to have a deadline. I've worked on deadlines for years as a journalist, but that's different because I'm always terrified with a book that I won't be able to finish it because it just means I'll have to work my ass off doing something else. Well, not anymore because now she lives on her royalties. So she values copyright, but she values it but on her own terms. In the past, I just kept on doing, I might have a weekly column in a newspaper, something like that, which I could knock off in a day and a half, and all the rest of the week I could work on my book. So what matters to her is under-enforcing in early stages so that she can have time and control over her time to do the work she wants to do. Here's a musician who says, he's a composer, is a lot less lucrative than being a senior chemical engineer. And if I were in it for the money, I would have made a very poor choice of career. So if someone were copying me, I wouldn't really care. It would bring if it were bringing satisfaction to the people who are doing it. So this is under enforcement to see your work being proliferated in the world, as long as, he says, I get to see it the way I write, realize the way I want it in my own company. So he gets to control it in his own production company. And if somebody wants to see it differently in a different venue that makes them happy, that's great. If they were doing it and not making money, this is interesting, this was very common, I wouldn't care if I didn't make any money either. So if somebody else was doing it in a non-commercial way, you're free to do it. If they were doing it and bringing in a profit, I would like a piece of it, however, not that he was gonna control it, but that it depends on how much money they're making. So this is the value of fairness and distributive justice, but within a sharing mentality. Also not something that intellectual property facilitates in the United States. It's usually an all or nothing game. So here is a lawyer, this is the last one. This is a lawyer who says that in order to convince scientists who may be anti-patent because they worry about the control that patents create over working groups, he says he has to convince the scientists that patents protect what we're doing from third parties who are doing the same thing. So if we collect patents, we can have chits to trade when inevitably we'll have to take a license from someone else. So this is an example of convincing inventors to participate in patenting, which may seem like an anti-collaborative move, in order to allow them have freedom to operate within their creative realm, an inventive realm, so that we can actually, patents will facilitate more work through trade. And that's also a form of self-determination and autonomy. But it's under-enforcing because you're not using the patent offensively to get royalties. You're using the patent defensively to what some patent people call room to run, creating a sort of a large fence around which we have lots of room to invent. So this mismatch, I think, exposes values at the heart of creative and innovative practices of collaboration and fairness and self-determination that really is contrary to what is otherwise an orthodox intellectual property story about monetary incentives and property rights, very, very strong property rights. And so there are a couple of implications. One is that intellectual property, as it stands on the books formally, does too much. It really does too much, which explains the under-enforcement. It will obstruct access and growth. It prevents people from playing and experimenting freely. And it's not always the most valuable asset or service. That is not the thing that most people care the most about. That is the property right, the right of control to recoup monetary investments. It also, though, doesn't always do enough.
It doesn't control reputation or identity. That is, intellectual property rarely control, doesn't, in the United States, there's no right of credit or attribution. You can't control criticism of your work through intellectual property, which is what a lot of people want to do. It doesn't protect time or labor, which is what a lot of people care about and value. And it encourages holdout behavior, that is, that behavior which prevents things from actually happening, impeding other medical advances, impeding new works, copyrighted works, from being made because somebody won't license the material. So people make do with this mismatch, and intellectual property becomes one small piece of a much larger, complex way of making a living as a creator and innovator. And the way they make do is very old-fashioned. That is, they use contracts, they use first mover advantage, being the first in the market, they make complementary products that are not covered by intellectual property but bring people in, they use relationships and loyalty relationships, intellectual property in defensive ways and offensive ways. And this is not very surprising, actually, when you think about how ordinary people who are making a living make a living. We have a diversity of revenue streams. Some of these business practices like contracting and building market share are very old-fashioned. We care a lot about fair competition, and the way we build our creative and innovative practices are community and identity centered. What is surprising in the world that I was circulating in and that remains on the agenda in many nations and globally is that intellectual property, this thing that people talk about as central to so many innovative and creative spheres, although it's present, it's not uniformly dominant. And so talking about the necessity of intellectual property in many fields is actually an overstatement, and I think we could be talking about other important aspects and variations for the creators and innovators themselves. So one of the things that I end in the book with is thinking more about how intellectual property law could be right in ways that matter. In what ways can we facilitate under enforcement so that we don't have to worry, that doesn't chill the kind of work that we want to do? In what ways do we want to enhance the enforcement of ways that will actually protect people in critical markets? So we might be asking IP to be doing too much today, but we should be asking what kind of alignment is optimal for the creators and innovators themselves, which is why I start with talking to them and then work my way up. And this is work that is ongoing as I continue to do it in lots of different fields. And I very much enjoy talking about it, so I'm looking forward to continuing the conversation. Thank you. During the replies, it'd be fun. Okay, should I check over? Yeah, thank you very much for the presentation. Thank you, Jessica, for this very great presentation. We'll go back to Hebrew. אני רוצה להזמין כרגע לבמה מספר יוצרים וממציאים שבאים מענפים שונים של תחום הקניין הרוחני, ולשמוע אותם מגיבים על הרצאתה של פרופסור סילבי. אז אנא עלו לבמה מר יונתן הירשפלד, דוקטור בועז בריל, דוקטור שמואל אור, מר יוריק בן דוד, בזהירות בבקשה, ופרופסור טל ז'רסקי בבקשה.
ראשון המגיבים שלנו יהיה מר יונתן הירשפלד. יונתן הירשפלד הוא צייר וכותב, הוא הציג את ציוריו במוזיאונים ובגלריות החשובים בארץ, כמו כן ציוריו הוצגו במוזיאונים ובגלריות גם בגרמניה ובארצות הברית. הירשפלד כתב לכתבי עת רבים ועדיין כותב לערב רב ולתרבות וספרות הארץ. אשמח לשמוע את נקודת מבטו כיוצר אמנות פלסטית. יונתן, בבקשה. אהלן, כולם פה כל כך מקצוענים ומשפטנים, אני עומד להגיד דברים שהיו אנטי, הייתי אומר קונטרה אינטואיטיביים ולא מתיישבים בכלל עם השיח שדובר עד עכשיו, והנה הם הדברים. באומנות לא צריך בכלל להיות שיח על זכויות יוצרים וקניין רוחני. למעשה אין מה לגנוב, ביצירת אומנות אין אובייקט, אין מה לגנוב. זאת אומרת, יצירת אומנות היא אקט של השתתפות, היא מומנט של השתתפות ברגע היסטורי, בחיי הרוחניים, הפילוסופיים, התיאולוגיים של ציוויליזציה, ואת הרגע הזה אי אפשר באמת לגנוב. זאת אומרת, אם אני רוצה עכשיו לגנוב את, נגיד, מוזגת החלב של ורמיר, אז אם אני אעתיק אותו, אז גנבתי את הדימוי, אבל את הרגע הזה שבו ורמיר מסתכל על מוזגת החלב, אחרי ש-300 שנה מריה, אם האלוהים, הייתה האישה היחידה שראויה למלא לבדה חלל ציורי, ופתאום אני מצייר את המוזגת חלב במשבצת שלה, אז אני לא יכול, אני יכול לגנוב את האפירנס, אני יכול לגנוב את המופע. יכול להיות שיש מקום לשיח על גניבת דימויים, זאת אומרת, יכול להיות שהבעלים של הדימוי, יתבע מישהו על כך שהוא משתמש במוזגת החלב כמפיות או צלחות, אבל את הרגע ההיסטורי שבו ורמיר צייר את זה, אין מה לגנוב, אפשר לשרוף את הציור, מוזגת החלב של ורמיר עשויה להישרף, אך יצירת האומנות איננה האובייקט, ציירים אינם נגרים, הם לא עושים כיסאות ושולחנות, הם לא עושים אובייקטים, הם עושים, הם משתתפים בחיי הרוחניים של ציוויליזציה, אין מה לגנוב. יותר מזה הייתי אומר, לעתים קרובות, בגלל שאנחנו כולנו כאן תחת המכבש של הקפיטליזם, שתופסים את כל הדברים בעולם כאובייקטים, אני אחכה לך שתסיים את ה... אנחנו רגילים לחשוב על כל הדברים בעולם כעל סחורות, כעל אובייקטים, ולמעשה יצירת אומנות אין בה, אין לה, אנחנו למשל הצלחנו באמצעות המשפטיזציה של חיי הרוח האינטלקטואליים של בני אדם לעשות חוק על רעיונות, ואנחנו מרגישים שאם מישהו גנב למישהו רעיון אפשר לתבוע אותו על זה, אבל יצירות אומנות אינם רעיונות, אתם מבינים? אין רעיון, זאת אומרת, האומן הכי גרוע בעולם הוא האומן שהיה לו רעיון והוא ביצע אותו. הרבה פעמים אני חושב שמה שגרם לדבר הזה, זה הסגסוג של תעשיית הפרסומת והפרסום והעיצוב, ואנחנו חושבים על אומנים כמו שאנחנו חושבים על מעצבים. אני פשוט, זה פשוט, אני שומע אותו, ממש חזק את האיש הזה. אז, אוקיי. זאת אומרת, אתה רואה בן אדם שעיצב קומקום, היה לו רעיון, והוא עיצב את הקומקום לפי הרעיון שלו, ואתה יכול לגנוב לו את הרעיון הזה. אבל לוולסקז לא היה רעיון, לרמברנט לא היה רעיון. אולי המילה השנואה עליי בעולם היא המילה יצירתיות. אם הייתי יכול לעקור מילה מן המילון, היא המילה יצירתיות, זוהי מילה מגונה. יצירתיים הם אנשים נוראים. אני שונא אנשים יצירתיים. קופירייטרים של ערוץ 2 הם יצירתיים. אנשים שעושים פרסומות הם יצירתיים. האיש הזה שעושה כל מיני דברים סוריאליסטיים כאלה, הדמות שמוכרת לנו מסטיק פותחת את הפה ומהפה יוצא שעון קוקייה ואז אתה צריך לקנות מסטיק או משהו, זה יצירתי. רמברנט לא היה יצירתי, הוא לא היה לו רעיונות, לרמברנט לא היה הברקה. רמברנט השתתף ברגע ההיסטורי, הרוחני והפילוסופיה של הציוויליזציה המערבית מנסחת את הסובייקט המודרני. על הרקע של אמסטרדם של המאה ה-17, כשדקארט כותב, אני חושב משמע אני קיים, ושפינוזה את ביקורת המקרא, רמברנט מחליט לצייר 80 דיוקנאות עצמיים, כרגע של הבנה של האני, כדבר שטעון ניסוח פילוסופי ורוחני. הוא לא הייתה לו הברקה. זה לא דבר מה שניתן להחליפו בצוות,
צוות, אתם יודעים, הרבה דברים שאתם רואים היום נעשו על ידי צוות. צוות חשב על הרעיון הזה. צוות ניסח את הפרסומת הזאת. צוות בנה את הרכב הזה. יצירת האומנות איננה דבר מה שעושים אותו בצוות. הוא המפגש החד פעמי של רוח האדם. רבותיי, רוח האדם, מה שמכונה נפש, אין באנגלית מילה לנפש אגב, יש, לא, סול זה לא נפש. כמו שאין בעברית מילה למיינד. אין בעברית מילה למיינד ואין באנגלית מילה לנפש. אתם יודעים אגב מה זה נפש? בואו אני אעשה לכם שיעור קטן בעברית. סוגריים בשיחה הקטנה שלנו. נפש זה גרון. הגיעו מים עד נפש, זה שהמים הגיעו לכאן, שם נפשו בכפו, זה עושה ככה. ציפור הנפש זה הצופר בתוך מה שעושה את הצליל. אם כן, נפש האדם אינה ניתנת לרדוקציה לחוק. אתה לא יכול לחוקק חוקים ולעשות כנס ויבואו עורכי דין וידברו על הנפש. הנפש מטעם הגדרתה היא אותו איקס החומק מניסוח. אם הוא בר ניסוח הוא אינו נפש. אומנות היא המפגש של סובייקט, של אדם ברור בצלם אירועים עם הנפש שלו בתוך החומר, מגיב לציוויליזציה שלו. אז אתה יכול לעשות חוקים של זכויות יוצרים וקניין רוחני על הדימוי, ואני בהחלט מתאב את הניסיון הזה לעשות מדימויים של אומנים, חולצות ופלייסמנטס לצלחות וכל מיני שטויות והשפעה. אבל אין שום טעם לחוקק חקיקה בכל מה שקשור לזכויות היוצרים על הרגע, על המומנט ההיסטורי שבו פיקאסו מצייר את הגרניקה, כי העתק של הגרניקה הוא לא הגרניקה. אם אני עכשיו מעתיק אחד לאחד את הגרניקה, לא עשיתי עוד גרניקה, עשיתי אירשפלד מעתיק את הגרניקה בשנת 2017 עם הרגע ההיסטורי עכשיו, ובמקום שזה יהיה על המלחמות, מלחמת האזרחים בספרד וההפגזות הגרמניות, זה יהיה על הכיבוש הישראלי בעזה וכו' וכו'. זאת אומרת, כי זה יהיה שיקוף של הרגע ההיסטורי הזה. לסיום מחשבה אחת אחרונה, אולי הייתי נרגש מדי על הדברים האלה. סירבתי ללבוש את הדבר הזה. לא, איבדתי אותו, כן. לא ישימו עליי, על האומן, לא ישימו עליי תג שם. לסיום, מחשבה על מוזיקת בלוז. אני לא יודע כמה מכם מקשיבים לבלוז, אבל אם אתם מקשיבים לסקיפ ג'יימס או מיסיסיפי פרד מקדאוול או מוזיקה בלוז אחרת, אתם שמתם לב בוודאי שמעולם לא נטען במוזיקת בלוז שמישהו טבע מישהו על זכויות יוצרים. מעולם לא קרה שמישהו קינה את השיר שלו קאבר למקור של מישהו אחר. למעשה מושג המקור זר לחלוטין לבליינד ווילי מקטייל או לפרד, הם לא מבינים מה זה מושג המקור. זוהי מוזיקה ששרו עבדים בשדות הכותנה. זוהי מוזיקה שהם שרו כדי להציל את החיים שלהם כשהם הניחו את פסי הרכבת. זה נראה מטופש שמישהו יגיד שהוא כתב אותם והוא תובע זכויות יוצרים עכשיו. וכמעט שאם תקשיבו לשיר אחד בעשרות או במאות הגרסאות של מאות אומני בלוז שונים, אתם תשימו לב שכל אחד ביצע אותו אחרת לגמרי, הוסיף שורה, הוריד שורה, שינה את המקצב, שינה את הפריטה. כיוון שאומני בלוז חושבים שהשיר הוא לא יצירה, הוא לא אובייקט, הוא לא דבר מה בעולם, אלא הוא מומנט. אך שבחרתי בך, יונתן, להיות ראשון. מאוד שמח, תודה רבה על הדברים. הערה קטנה, ממש קצרה וקטנה על הדברים שמחברת אותנו לאבא שלי, לארנן. אתה אמרת פה תוך כדי לאט הדברים שקניין רוחני זה לא הגנה על רעיונות, שאתה שונא שאומרים שזה הגנה על רעיונות, זה בהחלט לא הגנה על רעיונות. אחד מהדברים הראשונים שאבא שלי אמר לי כשנכנסתי למשרד, קניין רוחני זה לא הגנה על רעיונות, זה הגנה על אופן הביטוי המוחשי.
בין אם זה יצירה, בין אם זה... אז זה איכשהו מתחבר לדברים שאמרת, וגם לארנן, שזה כנס לזכרו. anyway, נתקדם הלאה. אנחנו נרצה לשמוע עכשיו את תגובתו של דוקטור בועז בריל. אז דוקטור בריל הוא כיום מנכ"ל חברת גלוסנס, המפתחת שתל רפואי. בעבר כיהן כסמנכ"ל פיתוח ו-CTO בחברת נובה מכשירי מדידה, המשווקת מערכות מתקדמות בתחום בקרת תהליך ליצרני סמיקונדקטור. דוקטור בריל הוא דוקטור לפיזיקה בהכשרתו ממכון ויצמן ובוגר תוכנית תלפיות. הוא כתב במהלך הקריירה שלו למעלה מ-30 פטנטים שונים בתחומי עבודתו וניהל את תחום ה-IP בחברות בהן הוא עבד. בבקשה, דוקטור בריל. אני אנסה להיות מעניין כמו יונתן, למרות שזה מאוד קשה. אז גם אני לא מסכים. בוא נתחיל מזה. אני מגיע הנה בעצם עם שני כובעים מאוד מאוד שונים. אחד כממציא, ואחד כמי שמנהל את תחום ה-IP בחברה שלו. וזה שני כובעים שאני מנסה להפריד אותם בצורה מאוד ברורה, למרות שהם מאוד מאוד שונים. כממציא אני חושב שהמיתוס של האורקה קיים. קיים, יש את הרגע הזה. יש את הרגע הזה שאתה יושב, אתה חושב, ובדרך כלל הרגע הזה קורה כשיצאת מהארבעה קירות של המשרד, מהארבעה קירות של המעבדה, לקחת את הבעיה הזאת שאתה ממשיך לגלגל אותה בראש, ואתה ממשיך לגלגל אותה בפעם העשירית, ואתה מבין במקלחת, אוקיי, שהנה הדרך הנכונה לפתור את זה, מה שאף אחד לא פתר ומה שאף אחד לא הבין, ואתה רוצה לרוץ החוצה, ולפעמים אתה עושה את זה, אתה רוצה לרוץ החוצה ולהגיד לאשתך בדרך כלל, מי כבר יכול להיות במקלחת, פתרתי את זה. כן, יש, יש. ואז, עם הכובע השני שלי בתור מי שמנהל את תחום ה-IP בחברה, אני רוצה להגן על הרגע הזה. באיזה מובן? כי אם זה מי שרץ החוצה מהמקלחת, לא הייתי אני, זה היה מישהו אחר, אותו מישהו שנתתי לו את הזמן ואת המרחב, כמו שג'סיקה אמרה לנו, ואת ה-peace of mind הזה ללכת ולחשוב על בעיות שלא פותרות מחר בבוקר את הדברים, אבל אולי בעוד שנתיים, זה מה שיעשה את ההצלחה של החברה. אני נתתי לו את המסגרת ואת הזמן, ושילמתי לו את המשכורת כדי שישחק במעבדה, כדי שיהיה לו את האפשרות לנסות כל מיני דברים בידיעה ש... הרבה מאוד סיכוי שלא יצא מזה שום דבר, כי אנחנו מתעסקים בהייטק ואין גרנטי, ואנחנו בחזית הידע, ויכול להיות שכל העסק ייכשל והחברה תלך לפח. אבל אני שילמתי לו את המשכורת, ואני כאן מייצג את בעלי המניות ששילמו לו את המשכורת, כדי שהוא יבוא והאישה שלו תיתן לו את ה-peace of mind, כי הוא מביא פרנסה הביתה. אז עכשיו אני רוצה להגן על הערך שהוא יצר לי, אחרי שנתיים שהוא יושב במעבדה, ואני רוצה לשמור עליו. עכשיו, אני לא רוצה ללכת ולטבוע אף אחד, לא מעניין אותי לטבוע אף אחד, אני רק רוצה לעשות דבר אחד, אני רוצה להביא ערך לאנושות, אני רוצה לקחת את הרעיון הזה ולהיות בעל היכולת להביא מוצרים לשוק שמבוססים על הרעיון הזה. כי הרי כמו שנאמר, הרעיון לא, הוא לא מספיק, זה רק התחלת הדרך, צריך ללכת ולעשות feasibility study ולבדוק ולראות ולהשקיע הרבה כסף בכל המערכת הזאת עד שהיא תהיה מוצר, אם היא תהיה מוצר. וכל מה שאני מבקש לעצמי זה את הזכות להיות החברה היחידה שיכולה לממש את הרעיון הזה, לפחות לפרק זמן מסוים. ואז אני מגיע לעולם ה-IP והמיתוס שבור. למה המיתוס שבור? אני אספר לכם שני סיפורים. ג'סיקה סיפרה לנו הרבה סיפורים אישיים, אז אני חשבתי שזה יהיה רלוונטי לספר סיפורים אישיים. אני אספר לכם שני סיפורים אישיים. סיפור אחד, על אחד הפטנטים שאולי אני הכי גאה בו כממציא, זיהיתי איזשהו צורך, שנתיים, שלוש לפני השוק, חשבתי, הבאתי רעיון, כתבתי פטנט, וניצלתי את החופש, השיתוף שהפטנט נותן לי, והלכתי וחיפשתי משתתפים שיעזרו לי. הלכתי לשותף פוטנציאלי, בעצם לקוח פוטנציאלי עתידי, ואמרתי לו, בוא נעשה שיתוף פעולה, ונבדוק האם הדבר הזה באמת עובד. ניסינו להגיש גרנט, לא קיבלנו את הגרנט, סיפור ארוך ולא משנה כרגע. לא קיבלנו את הגרנט, החברה שלי באותו זמן, אני הייתי מנהל פרויקט זוטר, החברה שלי איבדה עניין, הלקוח הזה לקח את הרעיון שלי, הציע אותו למתחרה. המתחרה הלך, הצליח, עשה מזה מוצר, והמוצר הזה היום בשוק. והמתחרה הזה בכנס, בפורום כזה, אומר, כן, כל הכבוד לבועז, הוא באמת עשה כאן פריצה דרך, אבל אנחנו חושבים שאנחנו יכולים להסתדר עם ה-IP שלו,
כאילו, לא נורא שאנחנו עוקפים אותך, וזהו. ובעצם היום, הנכס הזה, הפטנט ששייך לחברה, חברה הקודמת שלי, יושב בחברה, כשאנחנו כולנו מבינים שהחברה השנייה עושה כסף עם מפירת הפטנט, אבל אף אחד לא תובע. למה אף אחד לא תובע? כי החברה השנייה היא חברה גדולה. אף אחד לא הולך לתבוע חברה גדולה. החברה הגדולה היא הגורילה בתחום. יש לה המון פטנטים, והמון פטנטים האלה גורמים לכך שאף אחד לא מנסה לתבוע אותם, מכיוון שתמיד מפחדים שהם יתבעו אותנו בחזרה. אז פיתחתי, גנבו לי, לא עובד. השיטה לא עובדת. אני לא יכול היום ללכת לתבוע אותם. אוקיי? סיפור הפוך, עשיתי להם בחזרה. כמה שנים אחר כך, אני כבר הייתי CTO בחברה ויכולתי להחליט לעשות דברים קצת יותר אחרת, ואנחנו כולנו הבנו הרבה מאוד זמן שבשביל להביא את המוצרים שלנו לדור הבא, אנחנו צריכים לעלות בדרגת המורכבות ממערכת יותר פשוטה למערכת יותר מסובכת. ה-CTO שהיה לפניי בחברה במשך שנים אמר, את זה אנחנו אף פעם לא נוכל לעשות, אסור לנו לנסות לעשות, כי החברה הגדולה הזאת שמה כל כך הרבה פטנטים, יש כל כך הרבה מכשולים, בטוח נדרוך על איזשהו מוקש והם יתבעו את האמא שלנו, לא יעזור לנו כלום. אני באיזשהו שלב הבנתי שאין ברירה, צריך ללכת לשם, עשיתי מיפוי רציני של הפטנטים, בדקתי מה הם באמת מכסים, מצאתי דרך לעקוף דרך כל הדברים ולעשות פטנט, משהו ש... מערכת שהיתרון שלה היא שהיא לא מפרה אף פטנט. עשיתי דיזיין אראונד לכל הפטנטים שלהם, פיתחנו את המערכת, כמובן קיבלתי אישור מהנהלה, זה היה מאוד מפחיד, ללכת ולהשקיע את הדור הבא של הפיתוח שלנו במשהו שאנחנו יודעים שהוא מאוד מאוד קרוב לכל הפטנטים של החברה הגדולה הזאת, הלכנו, פיתחנו, והיום זה המוצר הדגל של החברה, אני כבר לא שם, אבל המוצר עוד נמכר בהרבה כסף, ואף אחד לא כתב, אף אחד לא תבע אותנו על שום דבר. אז גם להם זה לא עבד. זאת אומרת, גם החברה הגדולה והחזקה שכותבת המון פטנטים וחושבת שבזכות זה היא יכולה למנוע מהמתחרים להיכנס לשוק, גם להם זה לא עובד. אז כחברה קטנה זה לא עובד, כחברה גדולה זה לא עובד, ואני אשאל את עצמי, בשביל מה אנחנו כותבים פטנטים? הרי כולם מספרים לנו, אנחנו נמצאים כאן בכנס תחת חסות של חברת עריכת פטנטים, אוקיי? שהם בטוח מרוויחים מלכתוב פטנטים. אני אשאל אתכם ברצינות, כחברה מסחרית שמביאה מוצרים לשוק, אם אני חברה גדולה זה לא עוזר לי, כי הקטנים תמיד ימצאו את הדרך לעקוף, ואם אני חברה גדולה, ואם אני חברה קטנה, אז גם כשהפטנטים שלי הם חזקים, זה לא עוזר לי, כי אני קטן, ואני לא אלך לבית משפט לתבוע חברה גדולה ממני, כי אני אפסיד את התחתונים רק על העלות של עורכי הדין. בקיצור, המערכת לא עובדת. ואני באמת שואל את עצמי כל יום, כמנהל הפורטפוליו של החברה שלי היום, למה אני, ואני עושה את זה, למה אני כותב עוד פטנט ועוד פטנט, ומשקיע עוד כסף ועוד כסף, כשאני לא בטוח שהמערכת הזאת בכלל עובדת. תשובות התקבלו בברכה. תודה. תודה רבה, דוקטור בריל. אם אני מסכם במשפט אחד את מה שאמרת, you can't live with them and you can't live without them. לגבי חוקי הקניין הרוחני. עכשיו נשמע את דוקטור שמואל אור. דוקטור אור עבד שנים בחברת IBM וכיהן בה כמאסטר אינבנטור. דוקטור אור מכר במהלך שנות הקריירה המקצועית שלו יותר מ-50 רעיונות, המציא מעל 150 פטנטים עבור חברות שונות, בחלקן עבד ובחלקן שימש יועץ. הוא כתב יותר מ-60 פרסומים בתחומים השונים של מדעי המחשב, ואנחנו נשמח לשמוע מה יש לך להגיד. אני אתחיל בעברית בשביל לספר עליי קצת ועל פטנטים, ואז אני אעבור באנגלית בשביל התגובות כדי שזה יהיה יותר קל. הרקע שלי זה מדעי המחשב, יש לי דוקטורט מקרנגי מלון. הייתי מאסטר אינבנטור ב-IBM, ומה שמאסטר אינבנטור אומר באופן כללי זה שחוץ מזה שהיה לי 70 פטנטים אז, כשהייתי ב-IBM, התפקיד שלי היה לעזור לאנשים אחרים להמציא. אנשים באים אליי פעמיים בשבוע, והייתי עוזר להם להמציא, ובין השאר ניסיתי ללמד אנשים להיות ממציאים, ואחד מהדברים שאני יכול להגיד לכם זה שלהראות לאנשים את הפטנטים שלי לא עוזר להם ללמוד להמציא, אבל מה שכן עוזר להם לפעמים זה אם אני עובד איתם על הפטנטים שלהם ומראה להם איך אני הייתי עושה את הדבר הזה קצת אחרת, וחינכתי 5 אנשים שעכשיו הם מתוך האלה שניסיתי, 12, אז 5 מתוך 12 לא כך רע, 5 מהם הפכו להיות מאסטר אינבנטורס אחרי זה ב-IBM בעצמם.
אז אפשר ללמד, אבל צריך לעבוד על דברים שלהם. אני גם נותן עכשיו והולך לתת איזה קורס אחרי החגים בלמד את הדבר הזה. מה אני עושה למחייתי? אז אחרי שעזבתי את IBM, זה היה לפני 7 שנים, אז הסתבר שיש ביקוש לממציאים. אני לא מכיר מישהו אחר שעושה את מה שאני עושה בתור עבודה, אבל איזושהי חברה הסכימה לשלם לי עבור 10 הפטנטים הבאים שלי. אז שילמו לי מראש עבור 10 רעיונות עוד לפני שהמצאתי אותם, ואז אמרתי, טוב, אז יש פה איזו עבודה, וב7 שנים האחרונות ניסיתי למכור להם ב500 רעיונות, והם קנו 50 מהם. עכשיו, זה לא שוק כמו של פטנטים, קצת פחות, זה $15,000 לרעיון, אבל עדיין אפשר להתפרנס מזה איכשהו, אז זה בערך, אני עושה את זה בערך בחצי משרה. הדבר השני שאני עושה זה שבאים אליי סטארט-אפים, ומבקשים תמציא לי באיזשהו תחום, קשור למדעי המחשב, זה יכול להיות augmented reality, security, מחסנים אוטומטיים, טלפונים, כל מיני דברים, ואז אני אמציא להם מה שהם מבקשים שאני אמציא להם. בחלק מהמקרים אני פשוט, אני אתן לכם דוגמאות, אני פשוט ממציא להם, בחלק מהמקרים אני עוזר להם עם הרעיונות שלהם, מה שעשיתי בתור master inventor. אז כאלה ב7 השנים האחרונות היו לי בערך 100 פטנטים שהמצאתי בשביל אנשים אחרים. ולפעמים אני ממציא קצת בשביל עצמי. עכשיו, אני מאוד נדיר בתור ממציא, אני מכיר הרבה ממציאים שחלקם אולי טובים ממני, אבל רוב הממציאים שאני מכיר עושים משהו. אני ממציאים, ואז הם ממשים את זה, יש לו סטארט-אפ, יש לו חברה, הוא צריך לעבוד. אני, בגלל שאני רק כותב 2 עמודים ואז אני מוכר אותם, אז אני יכול להמציא המון. אז יש לי הרבה מאוד מאוד, זאת אומרת, יש לי הרבה מאוד של המצאות שהפכו לפטנטים, והרבה יותר מזה שניסיתי, אז אני ממציא פעם בשבוע משהו ומנסה למכור אותו. אני חושב ש... כן, טוב, ננסה ככה, שומעים יותר טוב, אני משאר. אז זה היה בגדול על מה שאני עושה, אז אני ממציא, אני עוזר לאנשים אחרים להמציא, אני עוזר לחברות גם עם ה-IP strategy. אני יכול להגיד שברוב המקרים מי ששולח אותי, הסיבה שהחברה מגיעה אליי זה שהמשקיעים שלה שמכירים אותי אמרו לה, כדאי לכם לדבר עם שמואל. ואני יכול להגיד שלפעמים פטנטים כן מועילים, ואני יכול לתת דוגמאות, אבל זה לא יהיה התחום המומחיות שלי פה, אז חבל בזבז על זה זמן. אני רוצה לתת דוגמאות לכמה פטנטים, למה המצאתי אותם ומה זה אומר להיות ממציא. אחד מהדברים שקורה בסטארט-אפים לפעמים זה שיש להם כסף ויש להם, הם מוכנים לשלם לך ואין להם זמן לדבר איתך. כי ה-CTO נורא עסוק. אז באה אליי חברה, והסיבה שאני הולך להסביר, לתת את הדוגמה הזאת, זה שבאה אליי חברה בתחום שהוא חרוש לחלוטין, באה אליי חברה ואומרת לי, אני צריך שתמציא לי דרכים חדשות לדבר בטלפון. כי אנחנו מוכרים משהו כמו סקייפ. עכשיו, זה נחשב לבעיה מאוד קשה, לא בגלל שהבעיה היא חדשנית, אלא בגלל שהיא לא חדשנית. בגלל שאנשים חשבו, קצת מלפני שנולדתי, על איך מדברים בטלפון. אז המצאתי להם 21 שיטות חדשות לדברים שאפשר לדבר בטלפון, אני אתן לכם דוגמה אחת. נגיד שאני רוצה לסנן מישהו, אבל אני לא רוצה שהוא ידע שאני מסנן אותו. אז היום יש תוכנה של סינון, אני שם על הטלפון שלי את התוכנה, אני אומר, חיים מתקשר אליי, אל תגיד לי בכלל. אבל אני רוצה שזה יקרה, אבל חיים לא ידע שאני מסנן אותו. אז מה שאני עושה זה שכשחיים מתקשר אליי, אז לפעמים תפוס, לפעמים מודיעים לו שאני לא מחובר בכלל למערכת. לפעמים זה מחבר אותי לחיים, אבל לא שומעים טוב. אנחנו מנסים לדבר, לא שומעים אחד את השני. ובגלל שמי שאני מוכרתי לו את הרעיון זה למעשה חברת הטלפונים, אז כל פעם שתפוס אצלו אני אנסה להתקשר אליו בחזרה וינתק. וככה ייקח לו יותר זמן, והחברה שמוכרת את המוצר הזה, זה המועילה, החברה בסוף לא הצליחה, אבל זה היה בגלל שהיא גייסה יותר מדי כסף, גייסה 19 מיליון, שלפעמים זה גם בעיה. אז זו דוגמה אחת, באים אומרים לי, תמציא באיזשהו תחום, אני ממציא, אני לא יודע בעצם, לא יודע מה הטכנולוגיה שלהם, המצאתי להם. דוגמה אחרת, אני חושב על עולם כמו שהוא יהיה, אבל אני לא מדבר בעוד שנתיים, כי בעוד שנתיים זה משהו שמזיק לעולם. זאת אומרת, אם אני הבנתי צורך לפני שנתיים, לפני שאחרים הבינו אותו, והם יבינו אותו בעוד שנתיים, אז אני הזקתי להם. אני מדבר על להבין צורך יותר, לפרסם אותו כך שאפשר לעשות אחרת. אז יש תחום שהולך להיכנס בצורה חזקה, נקרא augmented reality. נעזוב כרגע את הטכנולוגיה, היא מסובכת, אבל זה לא התחום של רובכם. תחשבו שיש משקפיים, ודרך המשקפיים אני יכול לשנות את העולם. זה יחליף את הפלאפון, כנראה כולם רואים בעוד 5 שנים. מה זה לשנות את העולם? היום אני רוצה שכולם יהיו בבגדים ויקטוריאנים פה בקהל, אז אני מסתכל עליכם אתם ויקטוריאנים. רוב הסיכויים שאתם יכולים לנחש שיעשו משהו אחר עם הבגדים, שזה לא להפוך אותם לויקטוריאנים.
אני רוצה להפוך את הכביש לדשא היום, את המכוניות למרוץ, את הזה, לא יודע, כל מיני דברים כאלה. מה הבעיה? הבעיה הראשונה זה בגים. אני נוהג עם המשקפיים שלי והיום הכביש זה דשא. יש חור בכביש. מה שמכסה את הדבר הזה בדשא, עדיין שם דשא. אז נפלתי לתוך החור בגלל שאני לא רואה את העולם כמו שהוא. זה בג, יכול להיות שזה בכלל נגדי, אז ילד רץ לכביש וזה מוחק אותו, אני מתנגש. אפשר לתקוף גם את המוח, זה יכול להיות ממש נורא. האפליקציה הרגילה תהיה לגרום לך לקנות קולה במקום לקנות פפסי. דבר אחר שיכול לקרות, בפלאפון שלכם יש מיליון אפליקציות שאתם יכולים לקנות. האפליקציות לא מדברות אחת עם השנייה, אבל בעולם הווירטואלי, בעולם של אוגמנטד ריאליטי זה לא יעבוד ככה. יש לך את גם האפליקציה הפכה את הכלבים לחתולים, והכלב שהפך לחתול רץ על הכביש הירוק, נכון? אז הם צריכות לדבר אחת עם השנייה, איפה זה בעיה? נגיד שאפליקציה אחרת, אחת מוסיפה זקנים, והאפליקציה השנייה הופכת את כל השיער לכחול. אז זה משנה הסדר, או שיש לך זקן כחול, אם קודם זקן ואחרי זה כחול, או שהזקן הוא לא כחול, כי קודם כחול ואחרי זה זקן. אז צריך לחשוב על איך עושים את החנות הזאת. איך כל האפליקציות האלה מדברות אחת עם השנייה? אז מכרתי הרבה רעיונות שמדברים על הנושא הזה. נושא אחר, דוגמה שלישית, רציתי להראות לכם שהרעיונות לא מתחילים איפה שאתם חושבים שהם מתחילים לפעמים, ואני אתן את הדוגמה. הבעיה שאני מדבר עליה זה שאני רואה משחק כדורגל, זה בעיה של גברים מה שאני הולך לדבר עליה. אתם רואים משחק כדורגל ואתם צועקים על השחקן מה לעשות בטלוויזיה. רונלדו רץ שם ויש לכם רעיון מצוין, אתם אומרים לו, תמסור ימינה. האידיוט לא עושה ככה. יש בעיה, לא, אין שום התייחסות. אז מה אני יכול לעשות כדי שתהיה התייחסות? מה שאני עושה זה, אני יש לי כפתור בשלט עכשיו, שכשאני רוצה להגיד לרונלדו מה לעשות, אז אני לוחץ על הכפתור הזה, ואז אני רואה את המסך פעמיים. פעם אחת המשחק האמיתי, ופעם אחת משחק מחשב שנראה בדיוק כמו המשחק האמיתי. נכון. במשחק מחשב אני יכול לשחק את רונלדו ויקרה משהו אחר, ואחרי זה אני אוכל להגיד איזה רונלדו יותר חכם שלי או אמיתי. אבל האמת היא שהפטנט לא התחיל ככה. הצורה שהפטנט התחיל זה שיש טכנולוגיה בשביל טילים בשביל לפוצץ דברים. אז הטיל אף ויש טכנולוגיה שעוקבת אחרי דברים. ואז היא עוקבת, אז יש טנק והטנק בורח והטיל רודף אחריו וזה עובד באופן אוטומטי. אז זה הטכנולוגיה, ואני חשבתי מה אני אעשה איתה בשביל משהו אחר, אז הגענו לרונלדו. אבל הסיפור נשמע יותר טוב אחרת. מנימוקים טכניים, אתה צריך שיהיה לך סימולציה טובה. אם יש לך סימולציה טובה לאנשים, אז אתה יכול. הרעיון האחרון, אני חשבתי לעצמי, יש מסעיות שנוסעות בשטח. יש חברה שנגיד פפסיקו, יש להם 60 אלף מסעיות שנוסעות טייל, יש אוטובוסים שנוסעים, ואז אתה יכול לקנות דברים עליהם. איך אתה יכול לנצל דברים שלא מנוצלים? אז משתמשים, שמים עליהם פרסומות, בסדר, משהו אחר. אז חשבתי, טוב, אני רוצה להשתמש בגג למשהו, אני רוצה לקנות את הגגות, כמו שאנשים קונים גגות של בתים בשביל לשים עליהם מקלטי חשמל, ובשביל לשים עליהם זה, אותו דבר. אבל אני רוצה לקנות את זה בשביל לעשות משהו אחר, כי לא משנה למה, זה לא הגיוני להשתמש בהם בשביל לשים עליהם חשמל. חשבתי מה אני אעשה איתם, והרעיון שלי היה שהולכים לדבר, כולם מדברים על מה שנקרא drone delivery. שתוכל לשלוח את הדרון, תוכל לשלוח את ה... יצאת מהבית ושכחת את האוכל, אז ישלחו לך את זה. אבל הדרון יש להם טווח של 10 קילומטר. אז אם תשים על הגגות מקום שהדרון יכול לנחות עליו ולטעון תוך כדי זה שהוא נוסע, אז אם תשלח דרון מכרמיאל לחיפה, אז הוא יתפוס טרמפ, ואז הוא ימשיך, כמו בן אדם, הוא יתפוס טרמפ על הגגות. אז דוגמה לרעיונות, כל הרעיונות שאתן לכם זה, אני לא יודע, רוב האנשים פה מבינים פטנטים, חלק לא, תאמינו לי, זה פטנט, כי מכרתי את זה פשוט מהסיבה הפשוטה. And now I'm going to switch to English. So we're talking about the disconnect between IP and inventors. The IP is not for... In my case, which is fairly special case, but still a case, I'm an inventor. The IP law is not for me, the IP law is for those who pay me. So I was a master inventor in IBM, and people were willing to let me play all my time, or as much as I wanted to play, because they knew that as a result,
they will get something that is of value. Nowadays, I can get up in the morning and I can decide I'm going to invent something. By the way, I never invent on hikes, and I hike 3 months out of the year. It's for work for me, so I decide that I'm going to work, I'm inventing something, and I know I have a product that I can sell, which is my invention. So for me, the pillow works nicely. I have inventions, I can sell them, and the reason I can sell them is that somebody else can make money out of them. I'm not a startupist myself. There are some fields it's known where if no IP, the field does not exist, like medicine. About serendipity and luck, yeah, my invention is totally random. And the way it's totally random is when I invent for myself, I read the technical news and I say, okay, how can I do it better? But it goes by my stream of technical news. And if it's by my clients, if I have a client that wants me to invent for him in security, I will invent in security if he wants in something else. But most inventors actually have their own field and they go in whatever field they're experts in. The freedom to play. So I'm one of the very few people that I know that is not busy, so I work about half time and the rest I just hike and do things. So I don't know if the freedom is needed or not, but I always had the freedom and it was and I invent. But that said, I usually need the interruptions to invent. And I think it has to do not with being an inventor or not an inventor, but being an extrovert or introvert. So introverts like to sit by themselves, and extroverts like noise. And me, I like people to ask me questions, and when they ask me questions, ideas would come and inventions would flow. So that's why I go to brainstorming. I could invent by myself, but it's more fun to do it this way. So I think it's a personal issue. And for me, the IP law was very important. Because I didn't create the product, I just created the ideas and other people created the product so I could monetize my idea. Just as a comment, most of the patents that you see are, you do need to work with the good people because most of the patents are totally useless. Okay, thanks. בהקשר של הדיבור הזה, מישהו שימציא כבר מיקרופון שיתאים את עצמו לדובר. עכשיו אני אקרא למר יוריק בן דוד שנשמע את תגובתו. מר יוריק בן דוד הוא קודם כל מלחין ומעבד מוזיקלי. הוא החל את דרכו המוזיקלית הציבורית ב-1972 בלהקת פיקוד הדרום. על שמו של יוריק רשומות באקו מצירות מוזיקליות רבות ומפורסמות. יוריק עבד במגוון רחב של תפקידים בתעשיית המוזיקה, החל בהפקה מוזיקלית, עבור בניהול חברות תקליטים וחלה כמובן בתפקידו הנוכחי, בו הוא מכהן מאז שנת 2000, מנכ״ל אקום בע"מ, אגודה המנהלת ואוכפת את זכויות היוצרים של המלחינים ומחברים בישראל. אנחנו מכירים את יוריק ואת פועלו למען היוצרים מקרוב כבר זמן רב, של עבודת משרדנו המשותפת עם אקום שנים רבות. ביקשנו לשמוע את ההתייחסות של יוריק להרצאה, הן כי הוא מגיע הנה בחובעו כיוצר, והן כי הוא מגיע הנה בחובעו כמי שעומד בראש ארגון המנהל זכויות יוצרים, וזה מעניין לשמוע משני ההיבטים את הדברים. בבקשה, יורי. ערב טוב. הקביים זה זמני, אני מתנצל. אני מוכרח להגיד כמה מילים על ארנן, שהייתה לי הזכות להכירו אישית בתקופה שהייתי בדירקטוריון אקום בטרם היותי מנכ״ל אקום. פגשתי בו, בדיוק התחלפו עורכי דין שעבדו בצמוד לאקום, עורך דין חזן עליו השלום, ויקטור חזן, הלך לעולמו ואקום חיפשה מחליף ראוי, והשם הראשון שעלה במוחנו היה עורך דין ארנן גבריאלי, שהיה חבר בוועדת ועדת גבאי, זה נקרא, הוועדה שבעצם
ניסחה את חוק זכות היוצרים, הטרום 2007, היא עשתה את עבודת ההכנה בסופו של דבר, הרבה מהחוק החדש מבוסס על העבודה שלה. והייתה לי הזכות לשבת עם ארנן אחר כך בתור מנכ״ל אקום בוועדה משפטית אחת לשבוע, ישיבה קבועה שבה אי אפשר היה שלא להעריך ולהעריץ את היכולת האנליטית המדהימה שלו, את חדות המחשבה ואת דרך הביטוי המיוחדת לו, לפעמים לקונית אבל ממצה ומדויקת ומובנת לחלוטין, לא ניתנת לפרשנויות. זאת אומרת, בהחלט החלטה ברורה, כך יש לעשות. לדוגמה, לפני שמישהו חשב על זה כאן, הוא נתקל וחווה יחד איתנו את הבעיות בשטח מול המשתמשים השונים, כמה קשה לגבות תמלוגים, כמה המשתמשים השונים חשים כאילו היצירות, אני מדבר על יצירות מוסיקליות וספרותיות, הן כאילו קרני שמש, כל אחד יכול ליהנות מהן, או כמו ברז מהמים, או מים מהברז, או משהו כזה. ותמיד הוויכוחים הם לא על, ודאי שמגיע ליוצרים משהו, צריך לתת להם, להעניק להם, לשמור עליהם, זה מאוד חשוב, אבל הוויכוח הוא תמיד על הכמה. ולכן ארנן כבר בשלהי התקופה שאני קיימתי כמנכ״ל, אמר, אתם חייבים לעשות לובי בכנסת ובמשרד המשפטים ולייצר בית דין לתמלוגים או בית משפט לתמלוגים. זה הדבר שיציל את המצב, וכמובן אחר כך ראינו שזה קיים במדינות אחרות, ובאחד הביקורים שלנו באנגליה קיבלנו שני ספרים של פסיקות של הטריבונל שם, פסיקות שאומרות בדיוק כמה יעלה לקרקס להשמיע מוזיקה וכמה יעלה לרוכל שמוכר את מרכולתו בשוק ומשמיע מוזיקה, ויש שם שני טורים, טור אחד זה אם הוא בא בזמן וביקש את הרישיון, והטור השני זה היה ולא ולא ביקש רישיון ונתפס, אז יש מחיר אחר, וכמה אנחנו מקנאים עד היום בבריטים במובן הזה שהכל כל כך פשוט וברור. וזה רק דוגמה אחת לראייה הנכונה שלו לאיך הדברים צריכים להיות, והיום כמובן מתנהל מהלך לוביסטי מול המחוקקים לייצר בית משפט כזה בישראל. הוועדה המשפטית שהייתי שותף לה ובה הועלו סוגיות מעניינות לגמרי מכל הקשת של תחומי הקניין הרוחני, בתחום האומנות כמובן. באחת הישיבות עלה איזשהו נושא והתנהל איזשהו ויכוח, כן ללכת למשפט מול המשתמש, כן ללכת לתבוע את המפר, כן או לא. ארנן אמר, וזה אני זוכר עד היום, אמר, תשמע, אני אספר לך סיפור. יהודי הולך עם חבר, חוזרים הביתה, מזמין את החבר שלו הביתה, בכניסה איפשהו, הכנו את האוטו, יורדים מהאוטו שניהם, הולכים בשביל, הכניסה אל הבית, ושומעים צעקה מהשכן, אמרו לו, הלו, הלו, אני אבקש תבוא הנה. היהודי ניגש עם החבר והשכן אומר, תשמע, הכלב שלך עשה את צרכיו על השביל שלי, אני הייתי צריך לשלם 50 שקלים למנקה שינקה את זה, זה לא יכול להיות, יש לי גם ראיות לכך שזה לא הפעם הראשונה, אני צילמתי את השביל הזה ואני אבקש לך לשלם לי את הכסף שזה עלה לי. היהודי לא חושב פעמיים, מוציא את הארנק, שולף 50 שקלים, נותן לו בבקשה, ופונה לדרכו עם החבר.
חבר בדרך מסתכל עליו בתדהמה ואומר לו, מה, למה שילמת לו? הרי אין לך בכלל כלב. אומר לו היהודי, שמע, אני יודע בידיים של איזה שופט אני אפול, יש לו ראיות, יש לו... וכמובן בסיפור הזה יש מוסר השכל שאותו יישמנו ומיישמים עד היום. זה ארנן. לעצם העניין, אני מוכרח לציין שההרצאה שלך הייתה מאוד מאוד מעניינת, ובהרבה מאוד אייטמים אני יכול לזהות את עצמי ואת החברים שלי. מילה אחת על עצמי, יש שיר אחד שבטוח אתם מכירים שאני כתבתי, ויש דברים אחרים שאני מתבייש שאתם מכירים שכתבתי. אבל נגיד, הבטחנו זה לזו ברגע ש... אוקיי? מכירים. בקריירה הארוכה שלי עכשיו כמנכ״ל אקום, אני נתקל ביוצרים בפן הכלכלי, בעיקר בפן הכלכלי, ובפן של מה שנקרא הזכויות המוסריות, moral rights. בפן הכלכלי, מטבע הדברים, היוצרים, בין אם הם מחברים, בין אם מאבדים, בין אם הם מלחינים, מצפים מאיתנו לתגמל אותם על כל שימוש ביצירה שלהם. זאת אומרת, לבוא ולומר שהיוצר הוא רק עוסק ברוח ולא מעניין אותו הרבניוז מההכנסת או התמלוגים בגין שימוש ביצירות שלו, זה לא קורה בבית ספרי, מה שנקרא. אצלי אני נתקל בצדדים הכלכליים של כל איש רוח, מה שנקרא, ויש צדדים כלכליים ואי אפשר להתעלם מהם. אנשים שאנחנו קוראים להם יוצרים מובהקים, חיים מהתמלוגים, חיים בזכות זה שאנחנו גובים עבור השימוש ביצירות שלהם ומחלקים להם תמלוגים. באופן טבעי אי אפשר להגיד שכל היוצרים או כל מי שיצר שיר או שניים או סיפור אחד או שני סיפורים הוא יוצר מובהק, לכן אני עומד על זה ועושה את ההבחנה הזאת. יש הרבה מאוד אנשים שאני מכיר שהוציאו ספר אחד בחייהם, ספר נפלא, אבל הוציאו ספר אחד, בזה הם גמרו את הסיפור, הייתה להם איזה גחמה, היה איזה צורך להוציא משהו וזהו. אבל יוצר מובהק זה כזה שזה עיקר עיסוקו, הוא קם בבוקר והוא הולך לישון, הוא שקוע בתוך זה, היצירות הן חלק מהותי מחייו. והיוצרים הללו, אני מקבל מיילים פעם בשבוע לפחות ממישהו שאומר לי, תיכנס בבקשה לאתר הזה ותראה במוצר של קוויקר, של קוואקר, כמו שאומרים פה, השתמשו בפרסומת בשורה או בשלוש מילים מתוך השיר שלי, שזה ההוק, זה החלק הכי חשוב בשיר שלי שהמצאתי. אז אנחנו כמובן שולחים את זה לטיפול משפטי, אחרי שאנחנו בודקים שאכן יש דברים בגו. אז הדרישה הזאת של היוצר לטיפול משפטי נובעת גם ממה שאת אומרת באמת נכון, מהתחושה של היוצר, הבהות שלו על היצירה, זאת היצירה שלי, ואף אחד לא ישתמש בה בלי רשותי, במיוחד בשימוש בעל אופי מסחרי. אם מישהו הולך לעשות כסף מזה, אני רוצה ליהנות מזה, אוקיי? כמובן שיש את האמביוולנטיות הזאת, כמו שאני חווה על בשרי, כשאתה מתחיל ליצור יצירה, אתה בטח לא חושב על כסף, ואתה לא חושב על תמלוגים, אתה כן רוצה שהיא תתפרסם, אתה רוצה שזה יככב, שזה יצליח מאוד,
זאת שאיפה של כל יוצר. לסיכום, אני רוצה להודות לכם, משפחת גבריאלי, על הכנס היפה, ואני מקווה שהוא יצבור תאוצה, זה חשוב. הייתה לי זכות לשמוע אותך, ואני מודה לכולכם. תודה. אחרון המגיבים שלנו היום יהיה פרופסור טל ז'רסקי. חייב לציין שכשהוא היה דוקטור ז'רסקי לפני איזה 11 שנה הוא היה מורה שלי. פרופסור ז'רסקי עוסק מלמעלה מעשור במחקר והוראה בתחומי התקשורת והאינטרנט, פרטיות ומסחר אלקטרוני וכן בדיני קניין וחוזים. פרסומיו הופיעו בכתבי עת בישראל ובעולם. פרופסור ז'רסקי הינו בעל תואר בוגר בהצטיינות יתרה במשפטים ופסיכולוגיה מאוניברסיטה העברית, ותואר מוסמך ודוקטורט מאוניברסיטת קולומביה שבניו יורק. בין היתר חקר ז'רסקי והרצה במוסדות אקדמיים מהשורה הראשונה, ביניהם NYU, ייל, אוניברסיטת אמסטרדם, אוניברסיטת ליידן ואוניברסיטת אוטווה שבקנדה. הוא מייעץ כיום לגופים ממשלתיים ופרטיים בישראל ובחול בתחומים הנוגעים לפרטיות וטכנולוגיה. בבקשה, בבקשה. לא קראתי את ה... I didn't read the book, yes. אולי, maybe I'll see the movie, אבל פשוט לא הצלחתי בגלל כל מערכות ה-DRM ששומרות על הספר באמזון, אבל אני מקווה שבכל זאת הערותיי יהיו קונסטרוקטיביות. אז לפנינו מחקר אמפירי, וזה מאוד מעניין שהמשפט מתחיל להציג מחקרים אמפיריים. הדיקן שלנו שהיה קודם, פרופסור גזל אייל, זה תחום מחקור המרכזי, אבל אולי צריך לשאול שאלה, למה בכלל מעניין אותנו מה אנשים חושבים על המשפט? ג'סיקה הלכה ושאלה 30 אנשים והיא סיפרה לנו מה הם חושבים, אבל למה זה בכלל מעניין? והתשובה היא שלא בטוח שזה מעניין, צריך להסתכל על התיאוריות השונות העומדות בבסיס ההצדקה, הקניין הרוחני. לדוגמה, אם יש הצדקה אחת שהיא הצדקה יותר לוקיאנית, שמוססת על תיאוריית העבודה, שג'סיקה ציינה קודם, שאין לה אחיזה כל כך משמעותית במשפט האמריקאי, במובן הפשוט שלה, כי היקף העבודה לא משפיע על הזכות, אבל בקניין רוחני יש לה עובדה שאתה יוצר ובחלבך ובדמך, אתה מכניס את הדברים לתוך הנייר ועל כן, או החומר, ועל כן מגיעה לך בכך זכות, אז התפיסה הזו, זו תפיסה שהיא תפיסה פילוסופית, היא בחלקה לא כי היה אדם דתי, זו תפיסה דתית. אז בעצם מה אכפת למה שאנשים חושבים? זה דבר שהוא אפילו קרוב מאוד למשפט טבע. אז בכלל לא מעניין. מההיבט הזה בכלל לא מעניין מה שאנשים חושבים. אנשים חושבים ככה היום, חושבים ככה מחר, הזכרתם פוליטיקה, אנשים מצביעים ככה היום, ככה מחר. זה לא כל כך מעניין. עכשיו, יש היבטים אחרים שאולי זה כן יותר מעניין, אבל הפער הזה בין צדק ותפיסה פוזיטיבית לתפיסה נורמטיבית, זה דבר שאנחנו רואים אותו הולך וגדל בכל מיני הקשרים, וקניין רוחני זה מקום שאנחנו רואים את זה קורה במידה מאוד משמעותית, כן? כי לפעמים אני עושה כזה תרגיל אנליטי בכיתה, ואני אומר, תלמידים, בואו אני אספר לכם, אני לא יודע אם שמעתם, יש כאלה אנשים שמורידים סדרות,
באינטרנט ומורידים מוזיקה באינטרנט, אבל אני יודע שאף אחד מכם לא עושה את זה. כולם צוחקים נורא, זו הייתה בדיחה טובה. אבל אם הייתי שואל אותה מישהו אחר, ביצע עוולה או אפילו עבירה פלילית, אף אחד לא היה מדבר על כך בצורה פתוחה וגאה. אנחנו רואים בעצם פער שהולך וגדל בין איך אנשים רואים מהו המשפט כנכון, ומה הנורמה אומרת, וזה ידוע. שברגע שהפער הזה הולך וגדל, המשפט קורס. הוא קורס פנימה, בגלל שאתה לא יכול לשים שוטר בכל פינה, כן, יש לנו פה את יוריק, ומגישים תביעות, וכל מיני דברים כאלה, ומה קורה שבסוף הבן אדם שמגישים לו את התביעה הוא בכלל שוטר, באחד התיקים הידועים, לא נזכיר באיזו עיר, שבכלל זרק את המחשב לגרושתו דרך החלון, נכון? אז מי שיודע, יודע. בכל מקרה, אם הפער בין הפוזיטיבי לנורמטיבי מאוד גדל, אז בעצם המשפט מתחיל לאבד משמעות. ולכן העבודה של ג'סיקה בצד הזה היא חשובה. כמובן שיש גם הצדקה אחרת לקניין רוחני, והצדקת האינסנטיב, כן, התמריץ, שאנחנו צריכים לתת את הזכות כדי שתהיה יצירה והמצאה וחדשנות, נדבר על המילים האלה עוד רגע. וזה בעצם מה שאנחנו בודקים כאן. זה מוביל אותי לנקודה השנייה, שמתבססת על איזושהי תיאוריה מאוד נרחבת במשפט, ציינתי אותה בפני ג'סיקה, שהיא שיש את המשפט ויש את השאדו, את הצל של המשפט. ולפעמים אתה אומר, המשפט הוא לא מעניין אותי, אבל הרבה מאוד מהדברים שאתה עושה הם בצל המשפט. נכון? אז הרבה אנשים אומרים, מה, אני עורך דין, לא הייתי בבית משפט אף פעם, הכל נגמר בפשרות, הכל בחוזים, אני לא יודע, לא קורא פסקי דין. האמירות האלה מטופשות, בגלל שכל מה שאתה סוגר בחדרי מסע ומתן הוא תולדה של הפסיקה שקיימת, והצל שמטיל עליך המשפט הוא הדבר שגורם לך להתנהג. ועקבתי ברוב קשב אחרי הדברים שג'סיקה הביאה בשם אומרם, והרבה מהאנשים התנערו מהמשפט, או אפשר היה לראות שהם לא מתייחסים למשפט, אבל צל המשפט משפיע עליהם. תן דוגמאות, לדוגמה עורך דין. שמדבר על המשפט, ואולי לא צריך את החוק, אבל המשכורת שלו מגיעה בזכות החוק, כן? מעבר לזה, בטח גם האומנים והמשרדי עורכי דין שאוכפים את החוק, הם אלה שבנו את הפקולטה שלו למשפטים. או לדוגמה, אותו מדען שאומר, צריך לתת לאנשים להתנסות במעבדה, כן? הם לא צריכים את התמריץ, הם מתנסים במעבדה, אבל מי בנה את המעבדה, כן? ובזכות מה נבנתה המעבדה? עכשיו, יכול להיות שהיא נבנתה באמצעות גרנטים ממשלתיים, אבל בהרבה מקרים, הגוף שאפשר את התשלום עבור המעבדה, הוא בעצם הגוף שנהנה מזכויות היוצרים. וככה אפשר להביא כמה וכמה דוגמאות מה... אמירות שצוינו כאן. עכשיו, עוד דבר שאנחנו רואים את הצל של המשפט, זה אפילו שאנשים, זה ג'סיקה ציינה יפה, הם לא אומרים שיש זכויות קניין רוחני, אבל המטאפורה של המשפט ושל הקניין הרוחני מאוד משפיעה עליהם. אז לדוגמה, ג'סיקה דיברה על המצב של השופליפטינג, כן, אותם קייסים, קלפטומנים, שאומרים זה לא עניין יותר מדי גדול, כן, אבל עצם העובדה שהאומן מדבר במושגים של קניין מוחלט על זכות שהיא ארטילאית, היא אינטנג'בל, זה מראה ניצחון של התפיסה של הקניין הרוחני שביצעה אינדוקטריניזציה מוחלטת שפסלו את הרעיונות שהירשפלד כאן ניסה לקדם ואימצו בקרבם את אותם תפיסות קנייניות, למרות שהם בעצמם מתנערים מהם תוך שימוש בלינגוויסטיקה קניינית. אז אלה דברים שבאים בעצם להראות עד כמה הקניין הרוחני מושרש גם מקרב אלה שמנסים להתנער ממנו, הראינו את זה בשני הקשרים. אני מגיע לנקודה השלישית שלי, והיא עד כמה הממציאים חשובים. כן? הממציאים מאוד חשובים כי הם עומדים בבסיס, אבל יכול להיות שהתמריצים שניתנים לממציאים הם לא הדבר הכי חשוב. אז נדבר על דבר שהולך לקרות השבוע, לא עוקב אחרי זה, יש לי אנדרואיד, כן? אבל אני מהדת השנייה, כן? אבל אלה שייכים לדת האפל, כן? אז היום.
היום יהיה היום הזה. עוד שעה קלה, כן. אז יש הרבה ביקורת על אפל, והייתה ביקורת על סטיב ג'ובס, שבעצם הוא לא המציא שום דבר, כן? הוא לקח המצאות של אנשים אחרים, והוא בנה מזה מוצר. עכשיו, לא בטוח שיש עם זה משהו בעייתי אגב, אבל צריך להבין שיש שני מושגים שבאנגלית הם מאוד קרובים, דיברנו כאן לעברית ואנגלית, אז יש invention ו-innovation, שלעיתים מערבים ביניהם, בעברית זה מילים שונות, זו המצאה וחדשנות, אז יכול להיות שכאן דיברנו על כך שהממציא לא צריך את זכויות היצרים ואת הקניין הרוחני, אבל החדשנות זה אולי סיפור אחר. כן? וחדשנות, אפילו יש עוד מושג, שזה ה-dissemination, שאני יודע שג'סיקה עוסקת בו בספרה ולא הגיעה לכך, אז כדי לעשות פסיליטציה, לאפשר גם את החדשנות, שבכלל נעשית על ידי אנשים אחרים, בכלל אולי לא נשענת על ההמצאה, כמו שהוסבר קודם, החדשנות וה-dissemination, הפיזור של הרעיונות, דווקא בהקשרים הללו, הקניין הרוחני משחק איזשהו תפקיד כן חשוב, וזו נקודה אחרת שאולי חלק מהדברים שראינו כאן לא מכסים אותם, זה יהיה כנראה בספר הבא. עכשיו, נקודה האחרונה, וזה כזה תרגיל אנליטי לסיום, אז באחד, לא קראתי את הספר, אבל הקשבתי כמה טוקס שג'סיקה נתנה, ואחד היא נתנה איזשהו דימוי של גולדילוקס, כן, שזו זהבה, נכון? שהיא אמרה שיש לנו תסמונת זהבה בקניין רוחני. שזה אומר, עם הדובים, שלפעמים זה יותר מדי, לפעמים זה פחות מדי. זה בעצם נראתה כאן בשקף, נכון? שעם הקניין הרוחני אנחנו אי שם בין היותר מדי לפחות מדי, ויש כאן בעיה של איזון. עכשיו, אני רק אציין, זה כזו נקודה עיקשת כזו של הפרופסור הזקן, שכדי שלביקורת הזאת תהיה עוצמה, צריך לבדוק שגם בתחומי משפט אחרים אין לך בעיה אינהרנטית של אכיפת יתר וחסר, כן? כי יכול להיות שזו בעיה שהיא כללית לכל המשפט, כן? זו בעיה שאולי קיימת בתנועה וקיימת בפלילים וקיימת במשפט הציבורי וקיימת בניירות ערך, בגלל שהמשפט צריך להיות מאוד רובסט, גדול, כדי לתפוס את מישהו ולתלות אותו בחצר, כדי לעשות ממנו דוגמה, ולתת להרבה מאוד מקרים אחרים לרדת ולפספס אותם. אז זו שאלה שצריך לתת עליה את הדעת, האם אנחנו נתפלים פה לקניין הרוחני שיוצר בעיה, ולמה דווקא נתפלים לקניין רוחני? כי זה דבר שהוויזביליות שלו היא מאוד גבוהה, כי להיות ממציא, הנה קודם ציינו את ארנן שהוא הקים את הלובי, אני יכול לספר לכם שתמיד הלכתי לכנסת, תמיד שאני בכנסת, אני רואה שחקני קולנוע, תמיד, והם גם חותכים אותי בתור, וזה מאוד מעצבן אותי. עכשיו, יש לקניין רוחני ולסויות יוצרים, יש להם עוצמה, ולכן הדיונים האלה הם דיונים שמעניינים את העיתונאים. האם הבעיה הזו, זו בעיה אינרנטית בקניין רוחני, או זו בעיה שבכלל קיימת במשפט, אם זו בעיה שבכלל קיימת במשפט, אז הביקורת הזו היא יותר חלשה. אז תודה רבה לכולם. ונקווה לראות חלק מהרעיונות האלה בכתיבה עתידית. שעה מאוחרת, אבל אף פעם לא מאוחר לשוב ולהגיד לכולכם תודה, לכל מי שלקח חלק, השתתף, דיבר, והיה איתנו כאן בכנס השני לזכרו של עורך דין ארנן גבריאלי, ואני מקווה שאנחנו נפגוש אתכם גם בשנה הבאה, בכנס הבא. תודה רבה לכולם.